ערב טוב וברוכים הבאים לספייס המשפטי השבועי. בדרך כלל אנחנו דנים כאן לעומק במשפט נתניהו, אבל בשבועיים האחרונים אנחנו דנים בתוכניות של הקואליציה המיועדת לשינויים דרמטיים במערכת המשפט ובהשלכות שלהם ובמשמעויות שלהם. היום אנחנו נדון בשורה של דברים ששמענו בכלי התקשורת שמתוכננים, תכף אני אפרט אותם, אבל לפני כן אני רוצה לומר שלום למשתתפים שנמצאים איתנו הערב. ערב טוב וברוך הבא לאורח מיוחד שנמצא איתנו כאן היום, דוקטור אדם שנער, מומחה למשפט חוקתי ומרצה מרייכמן, ובכלל גם אם אני לא טועה מומחה למשפט חוקתי השוואתי, אז נוכל גם, אני מקווה, לקבל נקודת מבט גם על דברים אחרים בעולם. נמצא איתנו כאן עורך הדין ניר אלפסה, ברוך שובך אחרי שלא שמענו ממך, לא השתתפת כאן שבועיים או שלושה. אהלן לעורך הדין ירון חיים, עורך הדין כלכלי, וגם המשתתף הקבוע, עורך הדין שחר בן מאיר, אמור להצטרף אלינו, והצטרף אלינו בדקות הקרובות, אז אני מציעה שאנחנו נתחיל. אנחנו נתחיל בכך שאני אסקור שורה של שינויים דרמטיים במערכת המשפט שעתידים להתרחש עם הקואליציה, תעמוד בתוכניותיה ובכוונותיה. הדברים בינתיים עלו בכלי התקשורת, עלו בהסכמים קואליציוניים, חלק גם עלו בתוכניות של המפלגות לפני הבחירות. אני אציין את רשימת ארבעת הדברים, אנחנו נעשה בעצם דיון על כל אחד מהנושאים, כי כל אחד מהנושאים האלה הוא עולם ומלואו של שינוי והשפעות והשלכות. אז אנחנו כמובן נדון בפסקת ההתגברות ברוב 61 כמו שרוצה לקדם הקואליציה. אנחנו אמנם עשינו דיון בשבוע שעבר נרחב בעניין הזה, אבל צריך להמשיך ולהסביר מה המשמעות של הדבר הזה, איזה השלכות יש לזה על הדמוקרטיה שלנו ועל כל אחד מאיתנו. אנחנו נדבר על הכוונה לשנמך את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו למעמד של חוק רגיל, ואולי לחוקק אותו שוב ברוב של 61. לא ברורה ההצעה הזאת, שמענו אותה בתקשורת, לא יודעת אם זה בלא ניסוי או לא, אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על הכוונה לבטל את היכולת של בג"ץ להתערב בהחלטות מנהלתיות, זאת אומרת החלטות של השלטון, בשל חוסר סבירות. אנחנו גם נפרש את כל מה שאמרתי עכשיו ונעביר את זה ממשפטית לעברית, וגם נבין מה המשמעות של זה, ונדבר על הדרישה של הליכוד במסע ומתן הקואליציוני, להפוך את היועמ"שים במשרדי הממשלה למשרות של אמון. כל אחד מהנושאים האלה זה דרמה גדולה, כל אחד מהנושאים האלה יש לו את המשמעויות שלו, נדבר על הכל. ולפני שאני מזמינה, הנה, שחר בן מאיר נכנס, יופי שחר, רגעת בדיוק בזמן, אני מוסיפה אותך, אז הנה גם שחר יצטרף. ולפני שאני, אנחנו נפתח את הדיון, אני רק אפתח ואומר, אנחנו לא עושים כאן איזשהו דיון תיאורטי בהצעות כאלה או אחרות, בתנאים כאלה או אחרים, אנחנו מדברים על הדברים שפורסמו, על הצעות הקונקרטיות שנמצאות על השולחן ומנתחים את המשמעויות שלהם. אז אני אשמח לשמוע ממך, אורחנו דוקטור אדם שנער, גם אם אתה רוצה לתת איזשהו משהו כללי, בעצם אולי, סליחה, אולי לפני כן אני אשמח לשמוע מכם חברים, אולי במשפט או שניים, את הכותרת שלכם למצב שבו אנחנו נמצאים עכשיו, מבחינת מערכת המשפט, הדמוקרטיה, הדברים, התוכניות האלה, איך אתם בכותרת מסכמים את המצב נכון לעכשיו? אני אתחיל איתך, אדם. טוב, אז שלום לכולם, תודה רבה על ההזמנה. אז בכותרת אני חושב, מוקדם מדי לומר כמובן, אבל בכותרת אני חושב שהתיאור הנכון יהיה שמערכת המשפט, בין אם זה שופטים ובין אם זה משרד המשפטים, נמצאים בחרדה גדולה לגבי העתיד, וגם מובן כמובן מחוסר הוודאות של מה לגבי, של מה יהיה, ואני מניח שזה חוד חרדה לגבי שלטון החוק, חרדה לגבי אובדן הכוח שלהם, חרדה לגבי אובדן בלמים וכולי, אבל
אני לא אחת כאן באיזה פסיכולוגיזם. אני חושב שאני רוצה לדבר קונקרטית יותר על ההצעות, אורלי, ועל הדברים שדיברת. מה שחשוב לומר, לדעתי, זה שההצעות האלה אולי נראות מבודדות. כלומר, כל אחת עוסקת במשהו אחר. אבל זו טעות. זו מלאכת מחשבת של תנועת מלקחיים, אפשר לקרוא לזה, של חיסול או... נקרא איזה חיסול, של בלמים על הכוח של הממשלה. לא רק של הכנסת, של הממשלה. פסקת ההתגברות, כמו שכולם כבר בטח יודעים, מאפשרת לכנסת, או תאפשר לכנסת להתגבר על פסק דין של בגץ שפוסל חוק, תאפשר את זה ברוב של 61. זה רוב שבאופן אינרנטי יש תמיד לכל ממשלה, אחרת היא לא הייתה מחזיקה באמון הכנסת. ומצד שני, אנחנו רואים שלצד פסקת ההתגברות, יש גם יוזמות שונות אבל דומות. למה הכוונה? למשל, הדרישה או התוכנית שבית המשפט העליון יוכל לפסול חוקים רק ברוב של 12 מתוך 15 שופטים, שזה רוב מגוחך, כלומר, זה רוב שכמעט ואף פעם לא יהיה, כי תמיד יהיו דעות מיעוט. אז כלומר, גם אם היינו חושבים, טוב, הכנסת לא תוכל להתגבר על כל פסק דין של בג"ץ שפוסל חוק, אז ממילא תהיה דרישה כזו ש... שכמעט ולא יהיו חוקים שיפסלו ממילא, משום שיהיה מאוד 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 קשה לפסול חוק, ואותם מעט שיפסלו, אם בכלל, יהיה אפשר להתגבר אליהם בצורה קלה יחסית, וגם די ברור מה האג'נדה. כלומר, האג'נדה זה כמובן קודם כל חוק הגיוס, וכל סוגיית הגיוס, שזה הולך להיות הדבר הראשון של המפלגות החרדיות רוצות, והדבר השני שהולך לקרות לפחות מבחינת הציונות הדתית, זה חקיקה מחדש של חוק ההסדרה, שנפסל בפסיקה של בגץ. עכשיו, מה שפחות מדברים עליו, וחשוב לשים לב אליו, ולדעתי ישימו לב לזה בזמן הקרוב, זה הסיפור של הרפורמה בתוך הרשות המבצעת. משהו שלא קשור לבית המשפט, אבל זה רפורמה בשיטת המינויים, במשרות האמון, ובעצם בביטול העצמאות והאי-תלות של היועצים המשפטיים. כלומר, תהליך פוליטיזציה גמורה של השירות הציבורי. עכשיו, לא תהיה פוליטיזציה של כל השירות הציבורי, בסופו של דבר, רוב המשרות בשירות הציבורי, בטח המשרות בדרג הנמוך ובדרג הבינוני, לא צריכות לעבור פוליטיזציה. אבל משרות הבחירות, וכאן היועמ"שים לא יהיו לבד, זה הולך להצטרף לעוד משרות אחרות, יהיו כפופות לחלוטין לדרג הפוליטי. כן? כלומר, עד עכשיו יועמ"שים משרדיים, מקצועית, מנהלתית, הם היו כפופים למנכ״ל המשרד, שהוא כן דמות פוליטית, אבל מקצועית הם היו כפופים ליועץ המשפטי לממשלה, ולכן הייתה להם עמדה של עצמאות ואי-תלות ויכולת להוות בלם או איזשהו גורם מרסן בתוך המשרדים. וברגע שהיועמ"ש הופך להיות כפוף לדרג הפוליטי, אז אני לא אגיד שבהכרח הוא יהיה עושה דברו, אבל המטרה שלו, האינטרס הציבורי, ככל שקיים, כיום הוא יהיה פחות במידה מסוימת, משום שהאינטרס המיידי יותר יהיה לרצות את מי שמינה אותך, וגם מי שיכול לפטר אותך כמובן. אז אינטרסים... כן, בסדר, אוקיי. אז אני אומרת, אנחנו תכף, אנחנו, כן, זה מלמעלה, אנחנו נרד לפרטים. מה שרוצה להגיד בגדול, פשוט מאוד, שכל הדברים האלה בנפרד נראים אולי לא מאיימים, או לא בכלל בגדיל, אבל צריך להסתכל על זה כאל מערכת של כלים שלובים, שכאשר היא פועלת ביחד, היא תרסק כל בלם אפשרי, כל אחד במקום אחר. אוקיי, אז אני רוצה, אם כבר בכל זאת כבר כן התחלנו להעמיק, אז אני אשמח אם תוכל להסביר, עכשיו אנחנו טיפה צוללים יותר עמוק, לפסקת ההתגברות, מה המשמעות של פסקת ההתגברות על החיים של כל אחד מהמאזינים שלנו, על החיים של כל האזרחים כאן? אוקיי, אז כמו שכולם יודעים, פסקת ההתגברות בעצם מאפשרת לכנסת ברוב של 61 ח"כים להתגבר על פסק דין של בג"ץ. כלומר, היום כאשר אזרח או ארגון, לא כזה משנה מה, חושב שחוק מסוים הוא חוק לא חוקתי, כן? במובן זה שהוא פוגע בזכות חוקתית שהיא מוגנת, הוא יכול לפנות לבג"ץ, ובג"ץ במספר הזדמנויות, עד היום ב-22 הזדמנויות שונות, פסל חקיקה. למשל, הוא פסל את משך הזמן שבו חיילים יכולים להיות עצורים לפני שהם מובאים בפני שופט. הוא פסל לקיחת קרקעות פרטיות של פלסטינים והעברתם למתנחלים. הוא פסל בית סוהר פרטי. הוא פסל סעיף בחוק הבטחת הכנסה, שקבע שאדם שיש לו רכב לא יכול לקבל הבטחת הכנסה, כי רואים אותו כאילו שהוא מרוויח מספיק. ועוד ועוד ועוד. אז בכל הדברים האלה שמשפיעים, שעלולים להשפיע בצורה הכי בסיסית על החיים של כולנו, אבל בפרט של מיעוטים ושל קבוצות מוחלשות אחרות, כל הישג כזה, כל פסילה של חוק כזה, מעכשיו
הכדור יכול לחזור לכנסת, והכנסת ברוב שכאמור תמיד יהיה לה, פשוט תתגבר על פסיקה של בג"ץ. ולכן, אם תופסים את בית המשפט כאיזשהו גורם שהתפקיד שלו זה להיות בלם או למתן את הכוח של הרוב הפוליטי, אז לא יהיה יותר. כל הזכויות שיש לנו היום כאזרחים עדיין יהיו לנו, במובן התיאורטי, זה יהיה כתוב בחוק יסוד כבודם וחירותו ובחוקי יסוד אחרים, אבל בפועל הם יהיו כפופים, הזכויות האלה תמיד יהיו כפופות לרצונו של הרוב הפוליטי, שברצונו הוא יניח להם וברצונו הוא יתגבר עליהם. זאת אומרת, האזרחים יהיו תלויים בחסדי הרוב, ואם כן, לרוב ייגמרו החסדים... זה סותר כמובן את כל הרעיון של זכויות אדם. זכויות אדם, הרעיון של זכויות אדם זה שיש לי זכויות, לא משנה מי הרוב. כן, יש לי חופש ביטוי, גם אם הרוב דעתו לא נוחה ממה שיש לי לומר. יש לי זכות לפרטיות, גם אם הרוב רוצה לפלוש לי לטלפון או למחשב. זה בדיוק העניין, שברגע שהרוב שולט כמובן בהליך הפוליטי. עכשיו, זכויות אדם כמובן הן רלוונטיות בדרך כלל עבור קבוצות שמסיבה כזו או אחרת הייצוג הפוליטי שלהם לא קיים או מוחלש. כן, זה למשל פלסטינים, למשל מבקשי מקלט, למשל נשים, למשל ערבים אזרחי ישראל, למשל רפורמים, למשל קונסרבטיבים. כלומר, אנשים שאין להם כוח שלטוני, או יש להם מעט מאוד כוח שלטוני, אז המגן בפני הכוח של הרוב תמיד מצוי ברוב המדינות הדמוקרטיות אצל מוסד עצמאי, ניטרלי, שהוא נפרד מהרשות המחוקקת ונפרד מהרשות המבצעת. ברגע שאתה הופך את הגורם הזה לבעצם מחדש, לתלוי בחסדיו של הרשות המחוקקת, קשה כבר לדבר על היכולת של זכויות אדם לבלום את הכוח של הרוב. אוקיי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה לפני שאני עוברת לחברים האחרים בנקודה הזאת של פסקת ההתגברות. אתה אחד מהמרצים שחתמו על גילוי הדעת שמתנגד להצעה המקודמת לפסקת התגברות ברוב 61, כפי ששמענו עליה עד עכשיו. וראיתי שיצא איזשהו מאמר של פרופסור אלבשן שמתנגד לעצומה הזאת ומפקפק בה, ואני ראיתי שאתה כתבת שרשור מאוד מנומק בעניין הזה, אז אני אשמח שאם אתה רוצה לנצל גם את הבמה הזאת להסביר מה החשיבות של גילוי הדעת הזה, מה בעצם קרה ברגע הזה שבו כמעט 130 מרצים מכל המוסדות לדעתי בארץ קמים ואומרים איזושהי אמירה, מה המשמעות של זה? מה אומרים ומה המשמעות? המשמעות היא קודם כל, קודם כל מדובר בקבוצה שביום יום, בשגרה, לא מסכימה על הרבה מאוד דברים. כלומר, יש מחלוקות, וזה הטבע של החיים באקדמיה, שהם לא מסכימים על הרבה מאוד דברים, והיכולת כאן לפעול בצורה שהיא קולקטיבית, וגם אחידה פחות או יותר, נובעת מאותו מצב חירום שבו אנחנו נמצאים. כלומר, מרצים שונים עם מוסדות שונים, חלקם כמובן מהשמאל, חלקם מהמרכז, אני חושב גם יש גם חלק בימין פחות או יותר, כולם סבורים, כל אלה שחתמו כמובן, סבורים שהצעד הזה הוא צעד מסוכן. ולכן היה לנו חשוב להתריע בתור אנשים שעוסקים במשפט חוקתי, שעוסקים במשפט מנהלי, שעוסקים במשפט ציבורי, שמכירים איך בתי משפט עובדים, שמבינים את האינטראקציה בין בית משפט לבין כנסת, בין בית משפט לבין ממשלה, להתריע שאנחנו פה נמצאים על סף, אני לא רוצה להיות דרמטי ולומר אסון או סוף הדמוקרטיה, אבל באמת על רגע שהוא יכול להיות רגע מכונן מבחינת האובדן של ההישגים שיש לנו בהגנה לזכות אדם בישראל. ולכן חשבנו לפעול ביחד, והמטרה של לפעול ביחד הייתה מחשבה שאם כל אחד מאיתנו יכתוב מאמר או יכתוב איזה פוסט, זה לא ישיג את תשומת הלב הנדרשת. וכאשר 120, 130 מרצים, באמת, זה מספר, מכל השעונים שלי באקדמיה, זה באמת מספר חסר התקדים של מרצים למשפטים שיכולים להתאגד סביב נושא אחד ודבר כזה, אז תשומת הלב הציבורית תהיה גדולה יותר. כלומר, הציבור יבין שפסקת ההתגברות זה לא משהו שהוא טכני, אלא משהו שיכול להיות לו השפעה על כל החיים. אני רוצה גם אולי גם משהו אחד שלא אמרתי שכן, אני חושב שהוא חשוב לומר. הרבה פעמים חושבים מה הביגדיל בפסקת ההתגברות. בסופו של דבר, בגץ פסל מעט מאוד חוקים, בסך הכל 22 סעיפים מאז 1995, פחות מסעיף אחד בשנה. אז אפשר לחשוב, האם בגץ באמת תורם לדמוקרטיה או לזכות אדם? זאת חשיבה מאוד מתאה. למה? משום שבגלל האפשרות שבגץ יפסול חוקים, כלומר, בגלל שהממשלה יודעת והכנסת יודעת שבגץ עשוי לפסול חוק, אז כבר בהליך החקיקה של החוק, בוועדות, בכנסת, במשרד המשפטים, החוק מתוכנן כך שהוא יעמוד במבחן בגץ.
ולכן הרבה מאוד חוקים לא נפסלים, בדיוק בגלל שכל השחקנים בדרך לשם לקחו בחשבון את האפשרות שהוא ייפסל, ולכן תכנו את החוק בהתאם לדרשות החוקתיות. מה יקרה עכשיו? עכשיו יבוא יועץ משפטי במשרד המשפטים, או יועץ משפטי לכנסת, ויגיד, תקשיבו, חבר'ה, החוק הזה לא יעמוד במבחן בג"ץ, החוק הזה פוגע יותר מדי בזכות לקניין, או פרטיות, או חופש ביטוי. אז תבוא הכנסת ותגיד לו, אין שום בעיה, אנחנו לא צריכים לעמוד בדרשות החוקתיות. משום שבמילא, אם זה ייפסל, אז אנחנו נחזיר את החוק הזה, על אפו וחמתו של בג"ץ. ולכן הרבה פעמים, הפעילות החוקתית הזאת שאנחנו חושבים שבג"ץ לא פעיל מספיק, היא קורית מתחת לפני השטח. משום שכל השחקנים כבר מתכווננים אליה מראש. וברגע שהבלם הזה מוסר, ואז גם כל הכיוונון המראש הזה כבר לא יקרה. זאת אומרת, בעצם אנחנו נקבל שלטון שיכול לעשות מה שבא לו, ואין אף אחד שיגן ויעמוד מול זה. כן, הטענה היא בסופו של דבר של החבר'ה שתומכים בזה, זה דמוקרטיה, יש בחירות ויש רוב, והרוב נגיד קובע, אבל כמובן שזו תפיסה מאוד רזה, פשטנית ודלה של מה זה דמוקרטיה. דמוקרטיה זה לא רק הרוב קובע, דמוקרטיה זה גם זכויות אדם, דמוקרטיה זה גם בלמים על הכוח של הרוב, ובדרך כלל הבלמים לא יכולים להיות בכנסת, משם הרוב הפוליטי מגיע. אז כן, okay. זה בדיוק המצב. טוב, תודה אדם. אני נותנת לך לנוח ואני פונה לשאר החברים כאן בפאנל. אני רוצה להגיד שלום לניר אלפסה שלא שמענו ממך בספייס הקודם על פסקת ההתגברות, וזו הזדמנות לראות ולשמוע איך אתה תופס את הדברים. אז על הניר וברוך שובך אלינו. כן, ברוכים הנמצאים, תודה. בהחלט הזנתי אז ברוב קשב, את בטח זוכרת, זה היה לפני שבועיים. והייתה שם סקירת עומק די רחבה, שאדם גם השלים אותה בצורה נהדרת כרגע, לגבי מידת החשיבות של הכלי החוקתי הזה, על מנת לשמור על, בעיקר על זכויות הפרט, בעיקר על האפשרות שזכויות הפרט הללו לא תיפגענה, והסיבה שעומדת מאחורי המוטיבציה, למשל לפעול לצמצום כוחו של בג"ץ, היא לא יכולה להיות, כלומר, וזה במבחן המספרי, לא הייתה יכולה מלכתחילה להיות שימוש לרעה שבג"ץ עשה באותה סמכות אפשרית שכביכול, על פי הטוענים, הוא קנה לעצמו. ראשית, פרופסור אוזנאי גם דיבר אז על העובדה שבעצם הכנסת במו החלטותיה ובמו חקיקתה הקנתה לבגץ את הכלי הזה, ובסופו של הדיון החוקתי שקיים כבר 30 שנה, הוא כזה שמאפשר שימוש בפסקת ההתגברות, סליחה, שימוש בפסילה. בכוח של בג"ץ לפסול חוקים. בעקרון המידתיות, בפסקת ההגבלה שמופיעה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, על מנת לפסול חוקים שפוגעים בעקרונות החשובים לנו. עכשיו, בסיטואציה הזו, רק מבחן הסטטיסטיקה מלמד שהשימוש בסמכות הזו לא נעשה באופן תדיר, לא היה שימוש לרעה, והוא היה דו צדדי אם אתה בכלל מנסה למתוח קווים פוליטיים שצובעים בצבע כזה או אחר את ההחלטות. ורובן ככולן של ההחלטות שנבעו מהקפדה על פסקת הגבלה שנובעת מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הם נועדו לפתור מצבים של פגיעה בחלשים שקולם בכלל לא נשמע. למשל חוק ההסתננות, למשל הדוגמאות על שמירה על כך שבתי סוהר יהיו עם מקומות מספיקים לתנאי שטח ששומרים על צלם אנוש של האסירים וכולי, ועוד כהנה וכהנה דוגמאות, לא רבות, ובאמת זה נמנע, ספרתם אז 20, אני מאמין שהספירה של האדם כרגע מדויקת, 22 חוקי, עד עוד פעם, לא בגלל שחרון כוח במרכאות של רשות שופטת, שמנסה לצייר לעצמה מקום של כבוד בהגמוניה התלת ראשית הזו, ממש לא. אז בעצם, כל מה שאתה צריך לשאול את עצמך, זה מה עומד מאחורי הרצון לקדם כזה מהלך. ואז באמת אנחנו חוזרים
למה שכונה בצורה די חכמה, איזושהי תנועת מלקחיים, שגם אם אתה בודק בציציות של כל מהלך רפורמי כזה או אחר בקטנה, אתה אומר אולי יש היגיון בשינויים כאלה ואחרים, למשל שקיפות של בחירת שופטים, או למשל המחשבה הנכונה אולי לפעול, כן לפצל בין סמכויותיו של היועץ המשפטי לממשלה, כך שיהיה ראש תביעה כללית בנפרד, מייעוץ משפטי בנפרד וכו'. יש כל מיני מחשבות שאולי יכולות להיחשב הגיוניות, על מנת לייעל, על מנת לתקן. אבל ברגע שאתה בוחן את המכלול כולו, אין ספק שהדאגה במסדרונות הרשות השופטת, היא דאגה כנה וברורה, שההשלכות שלה, של הדאגה הזו ושל הרפורמה, הן בהחלט עשויות להשפיע על הפרט במדינה שלנו. ובגלל זה, כל הצעקה וכל כל הצעקה שנשמע, כרגע זה עוד, בגלל שהכל זה ברמה ספקולטיבית, וממשלה עוד לא הוקמה, ואנחנו מנסים לנחש את הדברים מתוך הפרסומים, מתוך ההצהרות של הפוליטיקאים עצמם, ומתוך ההבנה, אז הדאגה היא כרגע תיאורטית. אבל בכל מקרה, כשאתה בוחן במבחן הזמן את האופן שבו מדינה בלי חוקה תפקדה רק בזכות פסקת ההגבלה והיתרונות שיש לה על מנת לשמור על זכויות הפרט, רק בגלל הסיבות הללו יש מקום לדאגה אם מישהו יחליט שהסמכות הזו יותר לא עומדת, ואז בעצם אותה הפרדת רשויות ששומרת על האיזונים הללו היא תרד לטמיון בגלל מהלך שעומדים מאחוריו כל מיני שיקולים לאו דווקא לתאגה טובת כולנו. אוקיי. תודה, ניר. שחר, אנחנו איתך. כן, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו מתחילים בפסקת ההתגברות. טוב, אני רוצה בקצרה לא לדבר על משפטים, אלא לדבר בקצרה על על קארל פופר ועל הספר החברה הפתוחה באויביה, שנכתב בשנות ה-40 של המאה שעברה, ויצא לאור ב-1945. קארל פופר הוא ידוע בתור פילוסוף של המדע, אבל בספר הזה הוא בעצם מדבר גם על, או בעיקר, על נושא של, נקרא לזה פילוסופיה מדינית. והוא בעצם שואל באותו ספר את השאלה, מהו השלטון הטוב שאמור להיות לאזרחים, והוא די מתווכח או מבקר את אפלטון, על התפיסה של אפלטון, שהאנשים החכמים והמוכשרים ביותר, אם הם יהיו בשלטון, אז זה יהיה השלטון הטוב. וקארל פופר מבקר את הגישה הזאת של אפלטון, ובעצם הוא אומר דבר שבעיניי הוא מאוד חשוב ומאוד משמעותי. הוא אומר בעצם, אין דבר כזה שלטון טוב. כל שלטון הוא נוטה להיות רע. כל שלטון הוא נוטה להשתמש בסופו של דבר בכוח שלו לרעה, לטובת הקבוצה השלטת ונגד כל האוכלוסייה. ומה הפתרון שהוא בעצם בא ואומר? הוא אומר, מכיוון שאין לנו קבוצת אנשים או שיטה מסוימת שאם נבחר בה, אז זה יהיה השלטון הטוב. או כמו שאפלטון אמר, השלטון של הפילוסופים והחכמים. והוא אומר, התשובה לא צריכה להיות מי אנחנו נבחר לשלוט בנו, אלא התשובה צריכה להיות איך אנחנו נדאג תמיד לבקר את מי ששולט בנו. והוא נותן איזשהו משפט יפה שהוא אומר שמה, שהשאלה החשובה היא לא איך אנחנו בוחרים את השליט, אלא השאלה החשובה היא איך אנחנו נחליף את השליט. זאת השאלה החשובה. עכשיו, בואי נחבר את זה לפסקת ההתגברות, או בואי נחבר את זה לביקורת שיפוטית. הרי זה בדיוק הבסיס, או המהות, או היסוד של הביקורת השיפוטית. הביקורת השיפוטית באה לבקר את השלטון. היא באה להגביל את השלטון. היא באה להגביל את השלטון לא סתם, או לבקר את השלטון לא סתם, אלא היא באה להגביל אותו, או לבקר אותו, מול אותם זכויות אזרח, או מול אותם ערכים בסיסיים שהזכירו פה החברים, שאין לפגוע בהם, זה החירות האישית,
אם זה הזכויות לקניין, אם זה זכות להליכים מוגנים, אם זה זכות לפרטיות. אז כל הרעיון של מגילת זכויות, כל הרעיון שבית המשפט יכול לבקר את המערכת הפוליטית, בין אם זה המערכת הממשלתית דרך העילות של המשפט המנהלי, כמו חוסר סמכות או סבירות, ובין אם זה דרך ביקורת של המערכת של הרשות המחוקקת דרך החוקה ומגילת הזכויות, כל הרעיון בא למנוע מהשלטון שיהיה לו כוח כמעט בלתי מוגבל. ולכן במובן הזה הכוונה או השאיפה של הממשלה החדשה אמורה לבוא זה לייצר שלטון שאין עליו כמעט מגבלות, שאין עליו ביקורת, ועוד פעם, זה דברים שבעיניי הם ברורים ברורים אליהם, שזה דברים איומים ונוראים, וכשקרל פופר כתב את הדברים האלה, הוא כתב את זה בשנות ה-40, הוא פילוסוף יליד וינה, שברח לפני מלחמת העולם השנייה לניו זילנד, פילוסוף יהודי כמובן, שברח לניו זילנד מהעלייה של הנאצים, אז יש השפעה משמעותית למה שהוא ראה ומה שהוא חווה על מה שהוא כתב. עכשיו, אני אסיים את הסיפור הזה על קרל פופר באנקדוטה שהיא מצחיקה, אולי עצובה. מי שכתב את ההקדמה לתרגום של הספר שלו בעברית, זה בחור בשם יובל שטייניץ, שאז הוא לא היה פוליטיקאי, אלא הוא היה איזשהו פילוסוף באקדמיה, לא מי יודע מה נחשב, אבל היה פילוסוף באקדמיה, והוא כתב את ההקדמה לספר הזה מתוך גם הערכה וכבוד שהוא נתן לתפיסה הזאת של קרל פופר, ולזה שכל שלטון צריך שתהיה עליו בקרה, כדי שהוא לא יהפוך לשלטון אבסולוטי ולשלטון טוטליטרי. וכן, ב-2022, 80 שנה בערך אחרי שיצא הספר, אז המפלגה שיובל שטייניץ ישב בה שנים רבות והיה שר בה, רוצה בעצם להחזיר אותנו לשלטון שהוא אין עליו ריסון ואין עליו בקרה ואין עליו ביקורת, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, במיוחד בהקשר של פגיעה באוכלוסיות מוחלשות. כן, איך שגלגל מסתובב לו. תודה, שחר. ירון, אנחנו איתך. כן, אני רק אגיד שסטיינץ כנראה ברח כי הוא יודע מה מחכה. מה הם מתכננים, אז הוא פשוט החליט שזה לא, הוא לא יכול להיות חלק מזה. ביקשו ממני כותרת, אז הכותרת שלי היא שכל הצעה שאנחנו שומעים פה כשלעצמה היא מדאיגה, אבל המשקל המצטבר של כל ההצעות הוא מבעית ממש, ואני לא מחזיק בדעה שצריך להמתין שההצעות האלה ייצאו לפועל, אלא אותי מדאיגה העובדה שההצעות האלה עולות שיש להם תכלית ומטרה למלט אדם ספציפי מהדין ולפתור לעבריין אחר מורשע את הפלונטר המשפטי שהוא נכנס אליו. עצם העובדה שבחדרי מסע ומתן נקבעים או מועלות הצעות לא בתהליך מקובל של רפורמה משפטית, בשיח עם אנשי משפט, עם אנשי אקדמיה, אלא כהצעות לפתור בעיות קונקרטיות של אנשים מסוימים, זה כבר צריך להדאיג. ועם כל הכבוד לדאגה במשרד המשפטים או בבית המשפט העליון, הדאגה צריכה להיות של האזרחים. כי אנחנו מדברים על אובדן ההגנות של האזרח מול הכוח השלטוני. ולכן הדאגה היא צריכה להיות של האזרחים. הם אולי, שמדברים איתם
מונחים משפטיים לא כל כך מבינים, אבל ההשלכה היא יכולה להיות דרמטית על כל אזרח ואזרח, וזה לא משנה באיזה צד פוליטי הוא נמצא. ולכן כבר עכשיו חשוב לדבר על הדברים האלה. ומה שעוד חשוב להסביר זה שהנימוק הזה שאנחנו אחרי בחירות ויש למפלגות המציעות את ההצעות רוב, הוא עניין ביחס להצעות שהוא לא רלוונטי. כי דמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב, דמוקרטיה זה גם לתת הזדמנות שווה לכל דעה אחרת בחברה להיות הרוב. מה שהשלטון רוצה לעשות כרגע זה לקחת כוחות כדי למנוע גם בעתיד מצב שהוא יאבד את הכוח שלו, את כוח הרוב. הוא מתכוון להגביל זכויות כמו חופש הביטוי, הוא מתכוון להשתלט על אמצעי התקשורת, הוא מתכוון להשתלט על חלוקת משאבים. כל הדברים האלה הם משנים גם את כללי המשחק הדמוקרטיים שבתוכם מצאו עיקרון שלטון הרוב. וזאת הבעיה המרכזית שאנחנו צריכה להדאיג את כולנו. שברגע שההצעות האלה יצאו לפועל ויושמו, והאזרחים יתחילו להרגיש בהם, יהיה מאוד מאוד קשה לדרוש שינוי, ויהיה מאוד קשה להוביל שינוי, גם בגלל שהזכויות שלנו יהיו מוגבלות, וגם בגלל שהשיח על אותם פגיעות, הממשלה תנסה לחסום אותו. ולכן השלב לדבר על הדברים הוא כרגע, שההצעות האלה נידונות בחדרי המסע ומתן, על ידי אנשים שיש להם אינטרסים מושחתים, פליליים, וזאת הבעיה המרכזית שאיתה אנחנו מתמודדים כרגע, וכבר עכשיו מדובר בבעיה מאוד מאוד חמורה. תודה ירון, ואני רוצה רק להוסיף ולהזכיר שבכלל יש פה ניגוד עניינים מובנה, גם נתניהו אסור לו להתעסק בכלל במערכת המשפט, זה היה בכלל התנאי של 11 שופטים להכשיר אותו לכהונת ראש ממשלה למרות שהוא נאשם, וגם דרי, זאת אומרת אנשים בכלל נמצאים בניגוד עניינים ואיכשהו כולם מתכננים להפוך את מערכת המשפט וללוש אותה ולצק את העקרונות מחדש, למרות שלדעתי כל הקואליציה הזאת היא קואליציה נגועה ובניגוד עניינים. תודה לכם על הסבב הזה, ועכשיו אנחנו ניכנס ונדון על הצעות נוספות ששמענו השבוע, ואני חוזרת אליך אדם. שמענו הצעה שאני אפילו עוד לא הצלחתי להבין עד הסוף למה הכוונה, ואני גם לא יודעת אם זה לא איזשהו בלון ניסוי, איזושהי עז, אבל ששמענו על כוונה לשנמך, להחזיר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו למעמד חוק רגיל, ואז אולי לחוקק אותו מחדש ברוב של 61, אבל בכלל לא יודעת מי מבטיח שהוא יחוקק מחדש. איך אתה רואה את כל הדבר הזה? טוב, אז זה באמת הצעה מאוד מאוד תמוהה, במובן הזה שאני לא מבין אותה בכלל. כלומר, אני לא יודע בכלל מי חשב על זה ומה הוא חשב, משום שחוק יסוד, כל עוד הוא חוק יסוד, אי אפשר לשנמך אותו. אפשר לשנמך אותו רק אם מבטלים אותו או מתקנים אותו. ולכן לא ברור לי בכלל מה הדינמיקה שהולכת להתבצע פה. האם יכול להיות שהם נגיד יעבירו מין כזה חוק, חוק יסוד שרוצה להיקרא חוק יסוד חייב לעבור ברוב של 61, ואם הוא לא עבר ב-61 הוא לא יכול להיחשב כחוק יסוד, נגיד, הם יכולים כזה דבר אבל, לייצר? אז זה מה שאני רוצה להגיד, וזה מתקשר לשאלה שלך וגם מתקשר לנקודות שעלו פה כבר לפניי. אחת הבעיות במערכת המשפט הישראלית היא שהיא מאוד מאוד פריחה. הדברים שנראים לנו כמובנים מאליהם, כי אם ככה היו ב-20-30 שנה האחרונות, הם בכלל לא מובנים אליהם, משום שבסופו של דבר אין כמעט מגבלות היום במערכת המשפטית-פוליטית הישראלית שיכולות לעמוד בפני הכוח של הרוב. חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, שאנחנו מהללים ומפארים אותו גם פה, אפשר לבטל אותו מחר ברוב של 2-1, אפילו לא צריך 61, הוא לא חוק יסוד משוריין. הרבה מאוד חוקי יסוד הם לא משוריינים, ולכן
המחויבות שלנו לבגעת, של ביקורת שיפוטית ולחוקי היסוד, אלה דברים שמאוד קלסות. עכשיו, מה שקורה, הרבה מהרעיונות שקיימים היום על סדר היום, הרפורמות בשירות הציבורי וביטוי עילת הסבירות ושינוי במינוי השופטים, אף אחד מהרעיונות האלה הוא לא חדש. אלה רעיונות שמקודמים בצורה כזאת או אחרת על ידי גורמים בימין, על ידי פורום קהלת, על ידי התנועה למשילות ודמוקרטיה, והם כבר קיימים ורצים במערכת הפוליטית כבר עשור לפחות, אבל גם יותר. מה הסיפור? הסיפור הוא שעד עכשיו זה לא היה ריאלי אף אחד מהדברים האלה, משום שתמיד בקואליציה היה איזשהו גורם שהוא ממתן. פעם זה היה יאיר לפיד שישב עם נתניהו, פעם זה היה כחלון שישב עם נתניהו, פעם זה היה נתניהו שישב עם נתניהו ולא נתן הדברים האלה לקרות. אבל עכשיו המצב הוא אחר, משום שהקואליציה היא מאוד הומוגנית. כלומר, עד עכשיו הבעיה, המחסום בפני כל השינויים המשפטיים האלה, המחסום לא היה משפטי, המחסום היה פוליטי. להשיג את הרוב הנדרש, אבל הקואליציה המסתמנת היא מאוד הומוגנית, אין בה את הבלמים הפנימיים האלה, יש כאן התלכדות של אינטרסים, גם של נתניהו שרוצה לרצות את השותפים שלו, תכן בגלל המשפט שלו, וגם את האינטרסים של כל אחת מפלגות, לציונות הדתית יש אינטרסים ברורים שקשורים גם את התנחלויות, אבל גם יש לה ויז'ן מאוד ברור לגבי מערכת המשפט צריכה להיות, ליהדות התורה ולשס יש את האינטרסים שלהם, שקשורים בראש ובראשונה לגיוס, שגם כן קשור לכוח של בגץ, ולכן כל השינויים שהם רוצים לעשות, הם לא שינויים שקשה לעשות אותם. לא צריך 80 ח"כים, לא צריך 70 ח"כים, ולרוב גם לא צריך אפילו 61. מספיק רוב רגיל. וזאת גם הבעיה של מערכת המשפט הישראלית, שהרבה מהדברים, ההגנות שלה, הן הגנות שבמבט ראשון נראות חזקות, ובמבט שני הן מאוד מאוד פריחות. אוקיי, תודה אדם. ניר, איך אתה רואה את כל הרעיון המוזר הזה לשנמך את חוק היסוד? מה זה הדבר הזה? אז ככה, בהשלמה למה שנאמר, באמת, אצלנו, כשנחקקו חוקי יסוד בתקופותיהם, וחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, העיתוי שלו היה תחילת שנות ה-90, וישנם גם חוקי יסוד נוספים, כל חוק יסוד, אין עקביות באופן שבו כל חוק יסוד שומר על הנוקשות שלו, מגונן על עצמו מפני תיקונים כאלו ואחרים. למשל, דווקא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אם אינני טועה, הוא לא מוגן. כלומר, באופן עקרוני, אפשר בעצם ביום בהיר לחוקק חוק, שיאמר שהחוק הזה אינו קיים, ונניח שיהיה דיון על האפשרות לפגוע בחוק היסוד הזה באמצעות אותו חוק. ואם חוק היסוד הפוגע, העתידי, נניח שיהיה חוק יסוד ביטול כבוד האדם וחירותו, נניח שיחקק חוק יסוד שכזה, בתנאים שהכנסת תחוקק אותם ברוב, ברוב של 61, anyway, יכולה לבוא לעולם אותה שיחה חוקתית, שלמשל הייתה כשנערך הדיון בנוגע לעד כמה חוקתי חוק יסוד לאום ישראל, מה שנקרא חוק הלאום, ועד כמה תן לקיים איזשהו דיון משפטי בבגץ על אפשרות לבטל חוק יסוד בגלל אי עמידתו בפסקת ההגבלה של חוק יסוד כבוד אדם וחירותו נניח. ואז המתח הזה נוצר. ההלכה, בוא נאמר ככה, הדעה הרווחת בנקודת הזמן ההיא בבית המשפט העליון הייתה שהדיון הזה הוא קצת מקדים את זמנו. בהקשר של האפשרויות שקיימות אצלנו, בעיקר מכיוון שהדוקטרינה נקראת, ובטח אדם מיישר לי, דוקטרינת החוקתיות שאינה חוקתית נקרא לזה ככה, היא לא כל כך יכולה להתקיים, מהסיבה פשוטה שאצלנו, בניגוד למקומות אחרים בעולם, אין חוקה סדורה, ולכן לפחות לשיטתה של הנשיאה חיות, הדיון הזה היה לא כך אפשרי, והאפשרות האחרת, הצוהר היחידי שהיא מצאה לנכון לקיים בו את האפשרות לדון בזה, זה רק אם פוגעים בלב ליבה של ההוויה הישראלית, וסלע קיומה של מדינת ישראל כמדינה ישראל, יהודית ודמוקרטית. נניח שכך. עכשיו, באופן עקרוני, כל עוד החוק הזה, שנסו להיים עליו מבחינה משפטית, ונניח
שעוד לא יקרו מתוכן את היכולת של בגץ לקיים את הדיון החוקתי הזה. אז באופן היפותטי, אפשר לדון בביטול ככזה שאינו חוקתי, כי בין היתר יכול להיות שהוא פוגע בלב ליבה של הזכות הכי בסיסית שלנו, להתקיים כמדינה יהודית ודמוקרטית נניח. לא יודע עד כמה משקיעים מחשבה בבלון ניסוי הזה, אני האמת ממך שמעתי שיש איזושהי תוכנית מגירה שכזו, לנסות לשנמך את חוק היסוד, חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, וככה לפתור את הבעיה. רק לשם השוואה, סתם, למשל, חוק יסוד ירושלים נניח. שם סעיף הנוקשות אומר שלא ניתן לגעת בו, לתקן אותו, אלא ברוב של 80 חברי כנסת. כלומר, היו מצבים שבהם הקונצנזוס הפוליטי בישראל הניב מערכת ה... הגנה טובה יותר על ערך כזה או אחר. לצורך העניין נגיד, אבל ירושלים... אבל לא על הזכויות שלנו. נניח, כן. אבל דווקא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, עם כל הפרובלמטיות שהוא כביכול מעורר בקרב אלו שמבקשים לקיים את הרפורמה, דווקא הוא באופן פרקטי אינו מוגן. אינו מוגן. בפעם הקודמת גם דיברתם על זה שלמשל יש פסקת התגברות ספציפית שמטפלת באפשרויות כאלו ואחרות דווקא בחוק יסוד, חוק יסוד חופש העיסוק. חופש העיסוק. נכון, נכון, כי, אבל זה למשל חוק ספציפי שמטפל בזכות ספציפית ולא במארג זכויות שלם, כמו למשל זכות השוויון וכיוצא באלו, שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו מטפל בהם, לכן הביקורת המוצדקת על הקמתה של פסקת התגברות על חוק הזה, היא כמו שדיברנו עליו קודם. אבל היוזמה היא נראית לי הרפתקנית, אני לא כך יודע מה היא אומרת, אבל בעייתיות לגבי דיון של אפשרות ביטול חוק יסוד באמצעות חוק יסוד אחר, או באמצעות הפיכתו לחוק שאיננו חוק יסוד, נראה לי מורכב. אוקיי. אורלי, אפשר להגיד משהו לגבי זה? כן, אדם, בטח. ממש בקצרה. כל הסיפור הזה על הביטול של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, על השינמוך שלו, הסיבה העיקרית שזה לא יקרה, משום שזה דרמטי מדי, ואפשר להשיג את כל המטרות הפוליטיות בדרכים אחרות. לא צריך לבטל את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ואף ממשלה לא תרצה להגיד, אנחנו ביטלנו את השוויון בישראל, או ביטלנו את חופש הביטוי בישראל, או את הקניין, או את הפרטיות. זה גם מסר רע מאוד בעולם. לא. מה שפשוט מאוד הולך לקרות, פשוט מאוד הולכים להשאיר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כשלד, אבל לרקן אותו מתוכן. משום שברגע שיש לך פסקת התגברות, ומשום שברגע אתה משנה את האופן שבו שופטים ממונים, או קובע בכם איזה רוב צריך כדי לבטל חוק, בפועל זה לא יהיה שום משמעות. משום שמה תמיד יהיה אפשר להתגבר. ולכן החוק הזה יישאר על הנייר. אבל ברגע שאתה מרוקן אותו מתוכן, אתה גם לא צריך לבטל אותו. ואז אתה גם לא צריך, אתה עדיין יכול להגיד לכולם, לא ביטלנו, עדיין יש חופש ביטוי, עדיין יש שוויון, החוק תקף, והוא תקף, הוא פשוט יהיה חסר משמעות. כן, ברור, אדם. שחר, אנחנו איתך, ואם בכלל נראה שיש כאן, זה גם אפרופו הדברים שאמרת קודם, על הגבלת כוחה של ממשלה, נראה שבעצם ההתגברות פה היא יותר מאשר התגברות על בגץ, היא יותר נראה כמו התגברות על האזרחים. כן, תראי, אדם אמר פה משפט מאוד משמעותי, שהמבנה המשפטי, או יותר נכון, המבנה החוקתי במדינת ישראל הוא מאוד פריך. עכשיו, מה בעצם קורה? חשוב להבין את הנקודה הזאת. לטענתי חלק מהאשמה במרכאות בעניין הזה גם נמצאת בבית המשפט העליון. הרי בכל מדינה נורמלית, בוא נקרא לזה ככה, יש חוקה שמקבלים אותה באיזשהו אירוע מאוד מאוד משמעותי, אם נשווה את זה נגיד לחוקה של ארצות הברית. ומה זה החוקה בעצם? כולל מגילת זכויות באותה חוקה, זה איזשהו הסכמה כללית של כלל האזרחים שאומרת בגדול שני דברים. אומרת, אלה כללי המשחק הפוליטיים, אלה המוסדות הפוליטיים שלנו, ככה אנחנו, הם התנהלו, ככה אנחנו נבחר אותם. זה בצד המשטרי של החוקה. והקטע השני של החוקה הוא בא ואומר, אלה הזכויות שיש לאזרחים שאנחנו לא יכולים לפגוע בהם, שהן זכויות עילאיות.
הן לא מוחלטות כמובן, אבל הן זכויות עילאיות, זכויות יסודיות, שהחוקים וההחלטות של השלטון לא יכולים לפגוע בהם, אלא במקרים חריגים ויוצאי דופן. אז במצב נורמלי, מסכימה אותה קבוצת אזרחים שמהווים את המדינה בעצם, על כללי המשחק ועל הזכויות היסודיות שיש לכל בן אדם ובן אדם. עכשיו, אחרי זה, מתנהלת המדינה במשך עשרות שנים או במשך מאות שנים, היא מחוקקת חוקים, היא מקבלת החלטות, אבל הכל נעשה תחת המסגרת או תחת המטריה של העקרונות היסודיים, הכללים שהסכמנו עליהם. אם נשווה את זה למשחק כדורגל אפרופו מונדיאל, אז יש קודם כל מחליטים על החוקים הבסיסיים. אחרי שמחליטים על החוקים הבסיסיים, מתחילים את המשחק. בישראל יש אי נורמליות מוחלטת. מדוע? בגלל הקלות שמצד אחד, שאפשר לחוקק חוקי יסוד, אפשר לחוקק חוק יסוד כמו שאמרו פה, ברוב של 2-1, או לבטל חוק יסוד, כשהוא לא משוריין, ומבחינת המערכת המשפטית, ברגע שקראת לחוק חוק יסוד, אז וזאת התפיסה של בית המשפט העליון, שאני, יש לי ביקורת עליה, ברגע שמבחינה צורנית, השם של החוק מופיע בו המילים חוק יסוד, בגץ לא מתערב בו. עכשיו, מה שקורה פה, בכל מערכת בחירות ובין מערכות בחירות, הכנסת, הרוב המסוים, הספציפי של אותה מערכת בחירות, משנה את החוקה, משנה את כללי המשחק. כל הסיפור שאנחנו מכירים מ-3-4 מערכות בחירות האחרונות של ראש ממשלה חלופי וכל התרגילים האלה, זה שינוי של החוקה, זה שינוי של כללי המשחק, שבחלקם נעשו בכלל אחרי בחירות. אז בעצם נוצרת פה תופעה שכל פעם שקבוצה מסוימת מגיעה לשלטון, זוכה בבחירות, אין לה זכות רק לקבוע את המדיניות שלה, לחוקק את החוקים שלה, לקבל את ההחלטות שלה, לפי התפיסה הפוליטית שלהם, אבל הכל תחת המטריה ותחת ההגנה שלנו כאזרחים, של כללי היסוד, של המוסכמות לגבי המשטר, ושל המוסכמות לגבי זכויות אדם. אז לא, בעצם בכל פעם שנבחרת פה ממשלה, ובמקרה הזה כמו שאדם נדמה לי אמר, או ניר, זה קבוצה הומוגנית של צד אחד של המפה הפוליטית, אז היא עכשיו מחוקקת מחדש את החוקה, ובעצם היא רוצה לבטל את החוקה, אם לא באופן פורמלי, באופן מעשי. וזאת היא הבעיה היסודית שלנו, שמצד אחד יש האפשרות של השלטון הספציפי המסוים לשנות את החוקה, לבטל אותה, לפגוע בזכויות אדם, היא קלה מאוד, ברגע שיש להם רוב, הם פשוט מחליטים עכשיו שהם משנים את החוקה. מצד שני, בא בית המשפט העליון ואומר, וזה הביקורת שלי, שברגע שקראתם לחוק חוק יסוד, אנחנו לא נתערב בו. עכשיו, אם באמת חוק יסוד היה מחוקק אחת לכמה עשרות שנים, נזכיר שבארצות הברית חוקה, שאומנם היא נוקשה וכו' וכו', אבל במשך כמעט 250 שנה, היו בה 26 או 27 תיקונים, אצלנו 26-27 תיקונים קורים ב3-4 שנים. אז בית המשפט העליון, מצד אחד, למי שרוצה לתקוף שינוי של חוק, בטענות כאלה אחרות אומרים לו סליחה, זה חוק יסוד, אנחנו לא יכולים להתערב. מצד שני, מי שבעצם מחוקק את אותם חוקי יסוד משנה את החוקה חדשות לבקרים, ולכן נוצר פה אבסורד, והאבסורד הוא יותר חמור במובן הזה שהחוקה אמורה להגביל את השלטון. החוקה לא אמורה להגביל את מי שיש לו טענות כנגד החוקים. לשלטון, המבנה הזה שבית המשפט העליון נותן לו יד, שאני לא מתערב ולא לא, לא נוגע בחוקי יסוד, מאפשר לשנות את החוקה מתי שהם רוצים. פריך, כמו שנאמר כאן קודם. תודה שחר. ירון, אנחנו איתך. אני אתן לכם קצת סקירה היסטורית. במגילת העצמאות נקבע שהאספה המכוננת, הנבחרת, היא זאת שתקבע חוקה עד הראשון באוקטובר 1948. כמובן, עניין שלא קרה,
כי היו ויכוחים בין הכוחות הפוליטיים, די קרוב למה שאנחנו רואים היום, החרדים, הדתיים, מול מפאי וחירות וכל הסיפור הזה, ואז הוחלט לעשות רעיון ישראלי, לדעתי הוא ייחודי, שנקבע שהחוקה הישראלית תחוקק בפרקים פרקים באמצעות חוקי יסוד. אז חוק יסוד, לפי ההגדרה של אותה החלטה של הכנסת הראשונה, הוא חלק מחוקה. זה לא המצאה של אהרון ברק, זה מה שקבעה הכנסת בשנת 1950. ב-92 חוקקו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בפרוצדורה שנקבעה ב-1950, רוב מסוים בכנסת, חוקק את החוק הזה. את החוק של הזכויות כחוק יסוד. אחרי דיונים, אחרי ניסיון להגיע לאיזה שהם פשרות פוליטיות, אוריאל לין, מי שהיה יושב ראש ועדת החוקה, מתאר את התהליך ההיסטורי הזה, לא ניכנס אליו כרגע. ואיך אפשר לשנמך? פשוט לתקן את החוק, זאת אומרת, לחוקק חוק שיקבע מחוק היסוד, מכותרת החוק, תימחק המילה יסוד. וצריך גם להתייחס לתוכן חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שהסעיף הרלוונטי והמשמעותי הוא סעיף 8, שאומר אין פוגעים בזכויות לפי חוק יסוד זה, אלא בחוק העולם את ערכיה של מדינת ישראל. זה הסעיף שמאפשר, שהוליד את הסמכות של ביקורת שיפוטית. בניגוד להנחה שנשמעת היום, שאהרון ברק לקח סמכות שלא ניתנה לו, כל משפטן שמבין במשפט חוקתי וקורא את סעיף 8 לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, מבין שהכנסת היא זאת שקבעה שבית המשפט צריך לבחון האם הפגיעה בזכות נעשתה בחוק העולם את הערכים של מדינת ישראל לתכלית ראויה במידה שאינה עולה על הנדרש. עכשיו, אם את שואלת אותי מה המקור של ההצעה, אז אם לא, לא דעתי, הניסיון להכניס את האלמנט שאנחנו נאיים בביטול חוק היסוד או להוריד אותה לדרגה של חוק רגיל, היא נועדה להקל על האפשרות לחוקק את פסקת ההתגברות. כי כאשר היה את נושא חוק יסוד חופש העיסוק, אחרי שהסתבר שחוק יסוד חופש העיסוק יכול לפגוע באיסור לייבא בשר חזיר לישראל, הסיעות החרדיות דרשו לבטל את חוק יסוד חופש העיסוק. ואז בהתערבות אגב גם של נשיא בית המשפט העליון, מצאו שוב פעם פטנט ישראלי ואמרו אנחנו נשאיר את חוק היסוד ונחוקק בתוכו פסקת הגבלה. וזה מה שיקרה עכשיו, הם מנפפו עם האפשרות לבטל לגמרי את הזכויות ולהגיד אנחנו נלך למה שנתפס כפתרון מידתי יותר וקל יותר, נחוקק את פסקת ההתגברות. עכשיו אני לא יודע איך זה יישמע לכם, אני מעדיף דווקא את האפשרות של אפילו ביטול חוק היסוד מאשר פסקת התגברות, ואני אסביר את הנקודה הזאת, הסברתי גם פעם קודמת. פסקת התגברות עם חוק יסוד כבוד האדם וחירותו ייצור פה מצב של פריבילגיות, במובן הזה שעדיין יתאפשר לחלק מהאוכלוסייה לפנות לבית משפט עליון, לבקש סעד לפי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, והכנסת לא תתערב. לעומת זאת, קבוצה אחרת של אזרחים, שהם כרגע לא הרוב, תפנה לבית המשפט, תקבל סעד לפי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, והכנסת תתערב, הרוב יתערב. לכן ייצרו פה מצב שבו חלק מהאזרחים יהיו מוגנים וחלק לא יהיו מוגנים, כי הכנסת תתערב. ולכן בין שתי האפשרויות האלה, עדיף לא ליצור את הפריבילגיות האלה. לא רוצים זכויות אדם במדינת ישראל, אז תתכבדו ותצעירו על זה, עם כל המשמעות הבינלאומיות שהוזכרו, אבל אל תשחקו את המשחק שנשאיר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אבל הלכה למעשה נבטל אותו
לגבי חלק מהאזרחים הוא חלק מאנשים שיפנו לבגץ, כמו למשל תושבי השטחים, או כל גורם אחר שלא מיוצג על ידי הרוב. זה מצב לדעתי יותר בעייתי. לכן עדיף במצב שנוצר... לא, אני חושבת שלא צריך לא את זה ולא את זה, לא צריך אף אחד מהם. הבנתי. אמרת מה יותר חמור. בדיוק, כי גם להמחיש את מה שהם מתכוונים לעשות. הם מתכוונים שעדיין אם באיזשהו נקודה, למשל, יפגעו בזכות של אדם חרדי לחופש מצפון ודעת, אז הוא עדיין יוכל לעתור לבגץ, בגץ יחליט, כן. ובית המשפט והכנסת לא תתערב. אבל אם אדם, לא יודע מה, רפורמי יפנה, ובגץ יתערב מכוח אותה זכות, באותה רטוריקה של פסיקה, אז הכנסת כן תתערב. אז זה מצב פחות עדיף בעיניי. עדיף שיצאירו על זה שבמדינת ישראל היו זכויות יסוד, והחליטו לבטל אותן. אוקיי, או ש... זאת אומרת, אתה אומר את זה כדי להמחיש, אני חושבת שעדיף שסתם נשאר דמוקרטיה. זה עדיף, אבל אנחנו... כן, אנחנו בהרע, מה יותר גרוע. אני מקווה שכל המהלכים האנטי-דמוקרטיים האלה יצליחו להיבלם עם לחץ ציבורי נחוש. אני רוצה לעבור איתכם לדבר הבא, וזה ששמענו את זה, גם שמענו את זה בבחירות מפי אריה דרי, והוא קשור לסעיף הזה, וזה נושא מבחן הסבירות של בגץ, ובעצם הדרך להכשיר את כהונתו של אריה דרי מבחינה משפטית. אדם, הייתי רוצה לשאול אותך קודם כל, אם תוכל להסביר בכלל למאזינים שלנו, על מה מדובר, מה זה מבחן הסבירות או עילת הסבירות, מה בגץ יכול לעשות לו, ומה רוצים לעשות כאן בדבר הזה. כן, אוקיי. אז עילת הסבירות היא בעצם עילת ביקורת, מה שנקרא. כלומר, ביקורת על האופן שבו שיקול דעת מנהלי מופעל. שיקול דעת מנהלי זה בעצם שיקול דעת שלטוני, כלומר, כל רשות של הרשות המבצעת, של הממשלה על כל זרועותיה. עכשיו, עילת הסבירות הייתה קיימת, היא קיימת כבר עשרות שנים במשפט הישראלי, הרבה לפני אהרון ברק, והכוונה המקורית בשנות ה-50 וה-60 של המאה ה-20, שאלת הסבירות הייתה ששלטון, כאשר הוא פועל בצורה שהיא מאוד מאוד שרירותית, שהיא אבסורדית, אז זה לא סביר, וזאת פעולה שבית המשפט יפסול. עכשיו, אני קצת מקצר, ובשנות ה-80, אילת הסבירות, העילה נשארה, השם של נשאר, אבל התוכן שלה השתנה, בסדרה של פסקי דין, שמי שהוביל אותם היה אהרון ברק, והוא אמר, סבירות זה לא רק משהו שרירותי או אבסורדי. מעשה לא סביר, זה מצב שבו הרשות שמקבלת את ההחלטה, מעניקה את המשקל הלא נכון לאינטרסים המתחרים. כן? אז למשל, נגיד אנחנו, רשות מסוימת צריכה לקבל החלטה, והיא צריכה לאזן בין שיקולי יעילות, ושיקולי צדק, למשל, כן? אז נגיד ש... היא צריכה לתת 50-50. אם היא נתנה 80-20, בית משפט יכול לפסול את ההחלטה, אבל מה, זאת החלטה לא סבירה. למה? כי היא לא נתנה את המשקל הראוי לכל אחד מהאינטרסים המתחרים. עכשיו, זאת הייתה די מהפכה בעילת הסבירות, משום שהמשמעות שלה היא אדירה. היא התערבות הרבה יותר גדולה של בית המשפט בהחלטות השלטוניות. כי עכשיו, לא רק בית המשפט יגיד, תשמעו, החלטה הזאת היא מפלה, או כאן יש שיקולים זרים, או כאן לא נתתם זכות טיעון, או החלטה לא מנומקת, וכו וכו וכו. כאן בעצם יש התערבות יותר אינטימית עם תוכן ההחלטה עצמו. כן, כלומר, אתה קיבלת ההחלטה, אתה לא נתת את המשקל הנכון לכל השיקולים, ובעצם הטענה בבית המשפט הייתה שהוא מחליף את שיקול הדעת של הרגולטור, של הרשות המנהלית, הוא מחליף את שיקול הדעת שלו בשיקול דעת של בית המשפט, וזה נתפס כמהלך לא לגיטימי. עכשיו, בין הם מסכימים או לא מסכימים מזה, זה בוודאי נתן המון המון כוח לבית המשפט, כי זה נתן לו עילת ביקורת מאוד אגרסיבית כלפי אקטים שלטוניים. עכשיו, למה בית המשפט עשה את זה? טוב, אז הסבר אחד זה להגיד, בית המשפט רוצה כוח, והנה זה דרך בשביל לא לקבל כוח. אבל יש הסבר אחר. והסבר הוא שהרבה פעמים בית המשפט חושד שהחלטה שלטונית לא הייתה ראויה, אבל אין מספיק אינדיקציות, אין מספיק ראיות כדי לפסול אותה, אבל ברור שמשהו מסריח שם. עילת הסבירות אפשרה לו בעצם להעביר תחת שבט הביקורת שלו הרבה מאוד החלטות. עכשיו, הסיפור של אריה דרי, וכאן אנחנו חוזרים לאריה דרי, הוא גם סיפור של עילת הסבירות. במשלת רבין, כן, במשלת של 92,
רבין רצה להעביר את הסכם אוסלו, באותה תקופה הוגש כתב אישום נגד אריה דרי, רבין חשש שהוא יאבד את הרוב שלו לאוסלו, מה עושים? אופציה אחת זה לפטר את דרי, ברגע שהוגש כתב אישום, עכשיו החוק לא מחייב לפטר את דרי, או כל שר ברגע שיש כתב אישום, החוק שותק, שתק אז לגבי המשך כתב אישום, אז, כן. ובית המשפט המציא על הלכה שנקראת הלכת דרי פנחסי, משום שהיא חלה גם על אריה דרי וגם על רפאל פנחסי שהיה סגן שר, ואומר בגדול, כאשר מוגש כתב אישום חמור נגד שר, ההחלטה לא לפטר אותו היא החלטה שהיא לא סבירה. ובעצם כפה על רבין את הפיתורים. עכשיו, מה שקורה עכשיו זה מעין שידור חוזר, משום שעכשיו נתניהו רוצה למנות את אריה דרי, ויש שאלה כמובן קודם כל האם הוא יכול להתמנות, וזה הסיפור של הקלון והמאסר על תנאי מול מאסר בפועל, אבל גם נפתור את הבעיה הזאת, יגיעו עתירות לבגץ ויגידו, זה לא סביר למנות אדם שכבר הורשע כך וכך פעמים, ההרשעה האחרונה שלו הייתה לא מזמן, וזה בנם שלא יכול להתקרב לכספי ציבור וכו' וכו'. אז החיסול של עילת הסבירות נועדה בין היתר גם לחסל אפשרות ביקורת של בית המשפט על החלטות כאלה. אוקיי. אז ובעצם כשאריה דרי יושב ואומר אני מה זה הסבירות הזה, אז בעצם הוא סוחב את זה עוד מאז, זאת אומרת זה גם כדי לפלס לעצמו את הדרך עכשיו, אבל זה גם הוא אולי רוצה להחדיר את הדברים לקדמותם. אבל צריך לזכור שכאן אריה דרי לא לבד, וזה באמת דרישה של גורמים רבים בקואליציה שסבורים שאלת הסבירות בעצם מה הטענה כלפיה, שהיא בעצם פוגעת במשילות. שהשופטים באים, ועל סמך איזושהי דוקטרינה שהיא יחסית עמומה, באים ופוסלים ומשנים את המדיניות שלשמה הדרג הפוליטי נבחר. ולכן הם רואים את זה כהתערבות שהיא אגרסיבית מדי, כפגיעה במשילות, כהחלפת שיקול הדעת שלהם בשיקול דעת של שופטים שהם לא אחראים כלפי הציבור, ולכן הרעיון הזה שביטוי עילת הסבירות קוסם להרבה מאוד פוליטיקאים ולא רק לאריה דרי. אבל זה מצטלב גם עם הסיפור של אריה דרי. ומה התשובה לזה של אלה שמצדדים בהשארת המצב כמו שהוא? קודם כל, התשובה היא שעילת הסבירות היא קיימת כבר המון המון שנים. גם בגלגול החדש שלה כבר קיימת 40 שנה. והטענה היא שקיומה של עילת הסבירות בעצם יוצר את אותו אפקט על הרגולטור לקבל החלטות טובות יותר, לקבל החלטות מנומקות יותר, לגרום לו לשקול את כל האינטרסים המתחרים, משום שהוא יודע שבסוף מחכה לו בגץ, שגם אם בסוף בגץ בסופו של דבר לא מתערב ברוב ההחלטות, הוא לא מתערב במעל 90% מההחלטות, אז האפשרות לביקורת קיימת. וברגע שאתה מסיר את האפשרות לביקורת, אז גם ההליך הרגולטורי יסבול מזה, כי הוא יהיה פחות טוב, כי אתה יודע שלא מחכה לך איזה מישהו בסוף, שפוקח עליך עין ומבקר ושומר עליך. אוקיי. תודה, תודה אדם. ניר. כן, בהקשר של דרי. אוקיי. קצת כן נרד לפרטים של הסיטואציה החוקתית כרגע, לפי פרשנים, ומזה ננסה להבין קצת יותר את ההשלכות, בהשלמה למה שנאמר, את ההשלכות של תקיפת עילת הסבירות, הרצון להיפטר ממנו במרכאות וכו'. אז בעיקרון, מה שעל הפרק כרגע זה סעיף 6, ג' לחוק יסוד הממשלה, שמדבר על תנאים לכשירותו של שר, מתי כן. ימונה. הסעיף מדבר על, על כך ששר יכול להתמנות בין היתר, אלא אם הוטל עליו עונש מאסר, ולא חלפו 7 שנים ממתן, מתום ריצוי העונש, או ממתן פסק הדין לפי מאוחר, ויושב ראש ועדת הבחירות אישר שלא דבק בו קלון, להימצא כשיר וכו'. עכשיו אני אומר, מלכתחילה, כשאתה קורא את הצעת החוק שכבר נכתבה, ודברי ההסבר שלה מדברים על זה שבכלל זאת המצאה של דווקנים שמאסר כולל בתוכו גם מאסר על תנאי, ושבעצם המחוקק מלכתחילה התכוון לומר שהמגבלות מוצאות
מוטלות רק על מי שהוטל עליו מאסר בפועל. כזכור לנו, בשנה שעברה, הסדר הטיעון עם אריה דרי, שנייה אחרי שהתפטר מהכנסת, הטיל עליו מאסר על תנאי ורכיבים כספיים, ואז בהקשר הזה מנסים לומר שבכלל אין בעיה, ואם יוחלט להטיל עליו, סוגיית הכשירות לא חלה, ואין צורך להביא את עניינו בפני יושב ראש ועדת הבחירות וכו'. אז כמובן שיש עם זה כמה וכמה בעיות משפטיות שאינן קלות, דווקא מהתחום שלי אני מרשה לעצמי לומר. ראשית, כאשר המחוקק בחוק העונשין מדבר על מאסר על תנאי, הוא מדבר בפירוש על כך שבית משפט מוסמך להטיל מאסר, וייתכן שכל כולו יהיה עונש של מאסר על תנאי. בית משפט עליון בפסיקתו, כשהוא מדבר על ענישה מזערית בעבירות מסוימות, נניח בעבירות מין, שיכול להיות רבע מהעונש המקסימלי, מדבר על כך שהענישה המזערית של מאסר כוללת בתוכה גם את המאסר על תנאי, כך שהדיבור מאסר תמיד מכליל בתוכו טרמינולוגית את המילים מאסר על תנאי, ולכן כמובן שעל פי פרשנות מקובלת, לפי סעיף 6ג לחוק יסוד הממשלה, כרגע לא ניתן להימנע מלהביא את עניינו של את המועמדות של דרי בפני יושב ראש ועדת הבחירות, אם אכן יחליטו למנות אותו, היום שמענו, או לשר פנים, או לשר בריאות, או לשניהם גם יחד, זאת הממשלה שמתהווה. בית משפט עליון גם דיבר על זה, וכתב על זה דברים. בזמנו, כשבממשלת אולמרט נשקלה מועמדותו של השר רמון כשר, אחד הדברים שבסופו של דבר הוביל לבחינת כן כשר, לא, כן סביר המינוי או לא, זה מאחר והוא לא נדון לא למאסר על תנאי ולא למאסר בעבודות שירות, הוא פשוט קיבל הרשאה, שעות לתועלת הציבור, והוטל עליו קלון משפטי, שהעביר לדיון בעצם את סוגיית הסבירות של אותו שר כן או לא, ובזה דן בית משפט עליון. אם הדברים לא היו כל פשוטים, אז מן הסתם היו אומרים שגם אם היה מוטל עליו מאסר על תנאי, אז המינוי שלו היה נחשב לא כשר וכולי. בכל מקרה, מן הסתם, בגלל החשש מהמצב המשפטי הזה, יכול להיות שיבחרו לשנות את חוק יסוד הממשלה, שאת זה אפשר לעשות ברוב של חברי הכנסת, לתקן את הסעיף כמו שמנסים לעשות, ואז כל הדיון אחרי שהכשירות תתקיים, ונניח ויחליטו שגם שמדובר רק בעונש של מאסר בפועל, ולא של מאסר על תנאי, והמינוי של דרי יחשב כשר, כזה כן. שלא צריך להביא אותו בשביל ועדת הבחירות, יצטרכו לקיים דיון בשאלת סבירות המינוי. וכאן הגבלת היכולת של בגץ לקיים דיון בעילת הסבירות, כן. היא עולה במלוא עוזה. עכשיו, בהשלמה למה שנאמר, זה לא שאוטומטית כל גוף שפועל, תמיד מפעילים כלפיו את אותה ביקורת שיפוטית על סבירות החלטתו. ככל שאם אנחנו נגיד חוזרים לבגץ ה-11-0 נניח, שם בסופו של דבר הכל התנקז לכמה סבירה הייתה, החלטת רוב תהיה החלטת חבר הכנסת הבודד להצביע על מועמדותו של מי שתלוי ועומד נגדו כתב אישום, כזה שזכאי להרכיב את הממשלה, אוקיי? אז הסעיף הזה בסופו של דבר הוא הסעיף שבו בעצם בית המשפט העליון היה אמור לדון עד כמה סבירה החלטה של חק ספציפי, כשהוא בוחר לצרף את שמו לרשימת הממליצים, אוקיי? על, וזה אנחנו מדברים על ממשלת, על הממשלה לפני האחרונה, ממשלת גנץ נתניהו. אז בסופו של דבר, בית המשפט העליון אמר שבגלל שזה שיקול דעת שהוא בלב ליבה של ההכרעה הפוליטית, בית משפט נוקט זהירות ובוחר שלא לדון בסבירות שיקול הדעת של אותו חבר כנסת, כי זה לגמרי המנדט הפוליטי שנתנו לו. אז גם בית משפט עליון, בוחנים לעומק את עומק ההתערבות שלו וההפעלה של עילת הסבירות כלפי
נקרא לזה ככה גופים שלטוניים והתערבות בהחלטות שלהם, ככל שההחלטה היא בפרוגרטיבה המקצועית, פוליטית, והתערבות בה יכולה להתערב, לחשב כהתערבות שפולשת לגבולות הגזרה של רשות אחרת שלא לצורך, בית המשפט העליון לא נטה להתערב כל כך. העילה הזו היא, עושים בה שימוש כדי באמת לשמר, לשמור עלינו מפני סיטואציות של הפעלה לא סבירה של כוח. למשל, בבגץ ברון חברון, בסופו של דבר, לא, סליחה, לא בבגץ ברון חברון, אני מדבר על ההחלטה שלא להעמיד לדין את הנותנים בדבר בבגץ, בפרשת ברון חברון. בסופו של דבר, היועץ המשפטי לממשלה, קיבל את מלוא המנדט מבית המשפט העליון, ואת ההכרה בזה ששיקול הדעת שלו היה לגמרי סביר בגבולות הידע המקצועי שלו, בגלל חשיבותו ומעמדו של היועץ המשפטי לממשלה כשהוא מפעיל את ההחלטות שלו. אז ברור שבמסגרת עילת הסבירות, עצם ההחלטה, כן או לא, להעמיד לדין חשוד מצידו של היועץ המשפטי לממשלה, בגץ לא סס לגלות התערבות באותו מתחם של שיקול דעת. יש דוגמאות גם אחרות. לא, הדוגמה שלך מצטרפת לדוגמה מהתקופה האחרונה יותר, שבגץ לא התערב בהחלטה של מנדלבליט שלא לפתוח בחקירה בפרשת הצוללות והמניות, למרות שנוספו מידעים חדשים וכו'. החלטה שאני באופן אישי אפילו מתחתי ביקורת, העתירות שהוגשו היו סביב הנושא הזה, שההחלטה של מנדלבליט לא סבירה בצורה קיצונית, וההחלטות, בית המשפט החליט לא להתערב. שחר, אנחנו איתך. כן, אני רוצה לדבר, על שני דברים לדבר, אחד על הנושא של מה שאנחנו קוראים עילת הסבירות. אז קודם כל, אנחנו משתמשים באיזשהו מונח שבשפה הרגילה או היומיומית, לא המשפטית, כשאומרים ההחלטה היא לא סבירה, זה ישר המחשבה שלנו אומרת, זה החלטה שלא היה צריך לקבל או משהו שמתייחס לתוכן של ההחלטה. אבל מבחינה משפטית, כמו שאדם הסביר, ההתפתחות של העילה הזאת, זה בעצם עילה שבאה ואומרת שהגורם שמחליט נתן משקל לא סביר, לא ראוי, לשיקולים שהוא צריך לתת. עכשיו, חשוב גם לדעת, כשבית המשפט משתמש בעילה הזאת, בית המשפט לא בא ואומר, אתה נתת, נגיד, ניקח את הדוגמה של אדם, 80-20, ואתה חייב לתת 50-50. בית המשפט לא אומר את זה. בית המשפט לא בא ואומר, מה הייתה צריכה להיות ההחלטה. בית המשפט בא ואומר, על משהו שהוא נקרא מתחם הסבירות. זאת אומרת, הוא אומר בעצם, אתה יכול לשקול את השיקולים האלה והאלה, אתה יכול לתת לשיקולים משקלים מסוימים, בית המשפט לא בא ואומר, אתה חייב לתת לשיקול הזה בדיוק את המשקל הזה והזה, כן? אתה יכול לתת לזה כל מיני משקלים, וכל זה זה מה שנקרא מתחם הסבירות, אבל אם אתה באופן קיצוני, באופן חריג, נותן למשהו משקל מכריע על פני שיקולים אחרים שהם רלוונטיים והם חשובים, אז בעצם מופעלת עילת הסבירות. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד נקודה בהקשר הזה, ופה מעניין אותי לדעת או לראות איך הם בכלל מתכוונים, מה שנקרא לבטל את עילת הסבירות. צריך להבין, כל העילות של הביקורת של המשפט המנהלי, של ההחלטות המנהליות, שזה כל ההחלטות של הממשלה, מההחלטות של הממשלה עצמה, ועד להחלטה של פקיד מספר 18 במשרד השיכון, כל העילות הביקורת, אם זה חריגה מסמכות, אם זה שרירותיות, אם זה אפליה, הן לא כתובות בשום חוק. אין חוק במדינת ישראל שנקרא חוק המשפט המנהלי, או חוק הביקורת המנהלית, שאומר לבית המשפט איך אתה צריך לבקר החלטות מנהליות. כל המערכת הזאת של הביקורת היא לא כתובה בשום חוק. היא יציר פסיקה בלבד, והיא בעצם מה שאפשר לקרוא לו, ואין על זה בעצם מחלוקת אצל משפטנים, המשפט המקובל נוצח ישראל, זאת אומרת שיש כללים ועקרונות משפטיים, ובעצם נורמות כאלה ואחרות, שהן לא כתובות בשום מקום, אבל הן קיימות והן משפיעות בעולם המשפטי. ככה שכל העילות הן לא כתובות בשום חוק, כשבאים ואומרים, אנחנו נבטל את עילת הסבירות,
אני לא, מעניין אותי לראות באיזה דרך חוקית, באיזה דרך חוקית הם יעשו את זה, אז מה, הם יחוקקו חוק ספציפי שאומר על, על כל העילות האחרות שלא כתובות בשום מקום, עילת הסבירות לא קיימת? עכשיו אני אגיד משהו יותר מזה, לא בשביל להרגיע במובן הזה, אבל נניח שהם יעשו באיזושהי קונסטרוקציה משפטית שלא ברורה לי, ביטול של עילת הסבירות. התוצאה יכולה מאוד להיות, וזה לא תהיה כל כך בעיה, שבית המשפט ירחיב את העילות האחרות, ככה שהם יתפסו בתוכם גם מקרים שנגיד לפני זה היו בגדר עילת הסבירות. ואני אתן דוגמה, נדמה לי שזה היה או המקרה הראשון או השני, שבגץ ביטל החלטה של היועץ המשפטי במקרה של העמדה לדין של הבנקאים בשנות ה-80 על, על מה שהיה פעולת הביסות, שבעצם כל הבנקים הריצו את המניות של עצמם במה שנקרא ביסות המניות, שאחרי זה הקימו על זה ועדת חקירה וכו' וכו'. והיועץ המשפטי החליט שהוא לא מעמיד את הבנקאים לדין מכל מיני שיקולים כאלה ואחרים, ובית המשפט ביטל את ההחלטה שלו, ולדעתי כמובן בצדק, שהוא אומר שהוא לא נתן את המשקל הראוי לזה שהם עשו פעולה שהיא לא חוקית, שהיא עבריינית, שהיא בניגוד לדיני הבנקאות, ושהיא גרמה לנזק עצום לכל אזרחי המדינה. אנשים שם איבדו כספים ברגע שהביסות הפסיק, כי אנשים השקיעו בעצם במניות הבנקים, כי הבנקים הריצו את המניות של עצמם. אז בוא ניקח את הדוגמה הזאת, ונגיד שמבטלים את עילת הסבירות. אז מה, בגץ לא יוכל להתערב בהחלטה כזאת של היועץ המשפטי שלא להעמיד לדין את הבנקאים שעשו את ביסות המניות? אני בכלל לא בטוח. בגץ יכול להשתמש בעילה של השרירות, החלטה שרירותית. בגץ יכול להשתמש בעילה של אפליה. אפליה במובן שכל עבריין רגיל מעמידים אותו לדין, ופתאום פה את ראשי מערכת הבנקאות שעשו עבירות במשך שנים וגרמו נזק, לא יעמדו לדין. זאת אומרת, גם הניסיון לבטל את עילת הסבירות, אני לא בטוח שהוא ימנע מבגץ אפשרות לעשות ביקורת על החלטות מנהליות, תוך שהוא בעצם מרחיב את התחום התחולה של העילות התקיפה המנהליות הנוספות. ואני רוצה לסיים באיזשהו משפט שקשור לזה, אבל כמובן לא מהצד המשפטי. אני כאילו, בזמן שדיברו פה את ואדם וניר על כל התופעות האלה, הקשבתי לזה קצת כאילו מישהו מהצד, ואמרתי לעצמי, נתאר לעצמנו שהיינו לוקחים איזשהו אזרח אנגלי, או איזה חבר פרלמנט אנגלי, והיינו אומרים לו, בוא תקשיב לספייס הזה, והוא היה שומע בספייס שהקואליציה שעומדת לקום דנה בשאלה האם אפשר למנות מישהו שלפני חודשיים שלושה הורשע בעבירות מס הכנסה לשר אוצר, ואיך ממנים מישהו שהורשע כמה פעמים כולל בעבירות טרור לשר לביטחון פנים, ואיך דואגים שראש ממשלה יהיה אדם עם כתב אישום שהמשפט שלו מתנהל. אני חושב שאם הוא היה מקשיב לזה, הוא לא היה מאמין. הוא היה חושב שהוא מקשיב לאיזשהו דיון באיזה רפובליקת בננות באפריקה, וזה בעצם מה שנהיינו. רוב הדיונים, שימו לב, רוב הדיונים שאנחנו נעלים פה עכשיו, זה דיונים שעוסקים בשאלה איך קבוצה של עבריינים לשעבר או נאשמים בפועל התמנו לתפקידים הכי בכירים בממשלה. אם מחשיבים לזה רגע במבט מהצד, לא מאיפה שאנחנו חיים, זה נשמע פשוט אבסורד לגמרי. זה נשמע אבסורד לגמרי, ואותה חבורה של עבריינים לא רק שמנסה לארגן לעצמה את הדרך לשלטון, היא גם מנסה לשנות את כל מערכת המשפט כדי להגיע שלטון ולהישאר שם. תודה רבה שחר. ירון, אנחנו איתך. אז זהו, אז זה בדיוק הנקודה שאני רוצה לפתוח איתה, זה אופן השיח. אני מציע, יש לי הצעה, בוא לא נתעסק איך הם יוכלו לעשות כל מיני דברים שהם מבקשים לעשות. השאלה הזאת היא בעיניי פחות רלוונטית. אני
מניח כהנחה כללית שאם הם ירצו לבטל את עילת הסבירות, גם לי כמשפטן הדבר הזה לא ברור, אבל אם הם ירצו, בוא נניח שהם גם יצליחו. זאת בעיניי פחות שאלה רלוונטית. השאלה הרלוונטית היא עצם העובדה, כמו שאמרתי קודם, שההרצאות האלה נידונות. זאת הבעיה שלנו. ועוד נקודה אחת בשיח, זה הנושא של דרי בנושא הכשירות, שהתייחסו פה לסעיף 6 לחוק יסוד הממשלה. אז הפכו את השאלה האם מאסר בחוק יסוד הממשלה כולל מאסר על תנאי, כשאלה שהיא בספק משפטי. אז אני מצטער, אני קראתי את הסעיף, ואין פה שום ספק. הסעיף הוא מאוד ברור, ואין שום אפשרות לשונית פרש אותו כלא כולל מאסר על תנאי. מאחר והסעיף מדבר על 7 שנים מאז ריצוי העונש, או מפסק הדין. אם היו רוצים להתייחס רק למאסר על תנאי, לא היה המחוקק מוסיף את הביטוי מאז פסק הדין. זה רק ברור. מאסר בפועל, כן. בדיוק, וזה ברור, ועצם העובדה שמתחילים לדון בזה, יוצר איזשהו רושם שהשאלה הזאת היא נתונה לספק משפטי, ואין פה ספק משפטי. סעיף 6 לחוק יסוד הממשלה הוא מאוד ברור, מה גם כפי שנאמר פה על ידי ניר, בית המשפט כבר דן בזה והחליט שסעיף 6 כולל גם מאסר על תנאי. Okay. עכשיו, לגבי עניין של דרי, הזכירו פה את הלכת דרי פנחסי, שניתנה ב-1993, כאשר הוגש כתב האישום נגד דרי, הוגש קודם כל לכנסת, אז חוקי החסינות חייבו הגשת כתב האישום להניח אותו על שולחן הכנסת, כדי לאפשר לחברי הכנסת להסיר חסינות. זה השלב שזה עלה. הבעיה עם דרי היא לא הפסק דין ההוא מ-93, אלא שני פסקי דין שניתנו החל משנת 2015, כאשר דרי שב לזירה הפוליטית, התראה התנועה לאיכות השלטון נגד הכוונה קודם למנות אותו כשר הכלכלה, ואז השופטת חיות, אז הייתה שופטת, היא קבעה שהדבר הזה נמצא על גבול מתחם הסבירות. ככה היא הגדירה. המינוי שלו לשר הכלכלה הוא על גבול מתחם הסבירות. בהמשך, ב-2016, ביקשו למנות את דרי לשר הפנים. אותו תפקיד שבו הוא ביצע את העבירות במה שנקרא בזמנו התיק האישי והתיק הציבורי. ואז שוב פעם עתרה התנועה לאיכות השלטון, ואמרה על סמך הנימוקים בבגץ הראשון, שפה אנחנו כבר עולים שלב, אנחנו הולכים למנות אותו בחזרה לזירת הפשע, מה שנקרא, תפקיד שר הפנים, שמתוכו הוא ביצע את העבירות בעבר. ואז כבר היה לנו שופט אחד, שהוא השופט אנדל, כן, השופט אנדל, שכבר קבע שהדבר הזה הוא חוצה את מתחם הסבירות. שני השופטים האחרים ביקרו, אמרו כן, יש פה כבר שלב חדש של חריגה, ואנחנו ממש נמצאים על גבול המתחם הזה הרבה יותר מאשר המינוי שלו לשר הכלכלה, אבל הם היו בדעת רוב, ואנדל שכתב שיש פה כבר חריגה ממתחם הסבירות, היה בדעת מיעוט. הדברים שנאמרו שם, לא ניכנס לזה, הם מאוד חמורים, זועק לשמיים, פגיעה באמון הציבור, בתואר המידות וכל הרטוריקה הזאת. וזאת הבעיה של דרי, ופה הוא רוצה, בגלל זה הוא רוצה לשנות. כי הוא מבין שזה על הקסקס, הוא מבין שעכשיו... על הקסקס, ועכשיו אנחנו כבר עם עוד הרשעה, שהיא הרשעה טריה בעבירות מס. ואז הוא חשוף לקביעה שזה מינוי שחורג מעילת הסבירות. ולכן זה בעייתי. אבל... אם אנחנו רק שמים בצד את העניין של דרי, ואני אומר, לא יעלה על הדעת, מה שקורה פה כרגע, זה שמבקשים לבטל עילה, שהייתה, שאפשרה לבית המשפט העליון במשך שנים, להגן על הגורמים הכי חלשים בחברה, מפני הכוח השלטוני, לבטל את זה בגלל הבעיה של דרי, ללא עילת הסבירות, בין היתר, אתן כמה דוגמאות,
לא היה נקבע בקצרה. שצריך למגן בתי ספר בסדרות. האם אנחנו מוכנים שבגלל העניין של דרי לבית המשפט לא יוכל לבחון סבירות החלטה של מיגון של תלמידים בבתי ספר? צדק חלוקתי בכל מה שקשור לאדמות מנהל של הפריפריה מול הקיבוצים והמושבים. גם פה, מכוח עילת הסבירות, בגץ התערב, אפרופו פריפריה וחלשים. זאת אומרת שהעילה הזאת לאורך השנים אפשרה לבית המשפט, גם בנושאים שהם לא, אחרי שהם התקבלו, הם לא יצרו איזושהי מחלוקת וסערה פוליטית. ענייני המינויים כן, אבל בהתערבויות של בגץ למען חלשים, במקרים שהם באמת הגנל, הזכירו פה, באמת על, על, על הגורמים הכי חלשים בחברה, זה לא עורר סערה פוליטית. כי מה שקרה זה שהבגץ למעשה עושה מין הנדסה לאחור של ההחלטה המנהלית, והוא מאפשר דיון בנחת, באופן אקדמי, עם כל הטיעונים, בניחותה לבוא ולחשוב על דברים שהממשלה עושה בשלוף, ולחשוב שאנחנו מוכנים לוותר על כל ההליכים האלה, בין אם הבגץ מתקבל ובין הוא לא מתקבל, אבל יש לנו הליך סדור של דיון שמאפשר בחינה מחדש של החלטות ממשלה. כן. לבטל את הדבר הזה, זה בעיניי צריך להדאיג כל אזרח שיכול למצוא את עצמו מול החלטה של הממשל. כן. היום אנחנו יושבים נניח באיזשהו מקום במדינת ישראל, ורשויות והממשלה מחליטה להקים שם שדה תעופה. אז אם לא תהיה את עילת הסבירות וכל הביקורת המנהלית, לאזרחים באותו מקום שהיום אין לו, הוא מאוד רוצה לשנות את מערכת המשפט ומאוד כועס, אבל אם זה יקרה לו יום אחד בעיר, לא תהיה לו את האפשרות, כן, לפנות לבית המשפט ולקבל ממנו סעד. תודה ירון. זה אי אפשר להקריב על העניין של דרי, נקודה. ברור, ברור. תודה, זה היה הסבר ברור. וברור גם עד כמה זה מופרע, כל מה שקורה כאן. זאת אומרת, רוצים לשנות את מערכת המשפט לצורך שיקולים ועניינים אישיים, אינטרסים אישיים. אני רוצה שעכשיו ניגע בדבר האחרון ששמענו עליו אתמול, וזה משהו שכבר עלה בעבר וחזר שוב, ואדם זה גם חוזר חזרה לדברים שדיברת עליהם קודם, בתחילת הדברים שלך, ואני מדברת על הכוונה או התוכנית או הרעיון להפוך את היועצים המשפטיים במשרדי הממשלה השונים, היועץ המשפטי במשרד הבריאות, או במשרד התחבורה, או במשרד התקשורת, ונזכיר בעניין הזה שהיועצת המשפטית במשרד התקשורת העידה בבית המשפט, במשפט נתניהו והמולים בתיק 4000, זאת אומרת, הייתה חשיבות לעדות של המחלקה המשפטית, בכלל עוד מהמחלקה המשפטית יגיעו להעיד, ובעצם יש עכשיו מחשבה להפוך את כל היועצים האלה למשרות אמון. אז אדם, התחלת לדבר על זה קודם, ואני אשמח לשמוע ממך עד כמה אנחנו רואים פה איזשהו מהלך שיטתי לממש הרס של הדבר הזה שנקרא שומרי הסף, שבעצם אמורים לשמור על האינטרס הציבורי, ועד כמה זה יכול להוליד עוד שחיתות, או שאולי אני סתם דואגת לחינם? לא, אני לא חושב שאת דואגת לחינם. אני חושב שקודם כל צריך לזכור שגם כאן יש היסטוריה, שאנחנו לא תמיד זוכרים אותה. הרעיון הזה לעשות רפורמה בשיטה של המינוי של היועמ"שים במשרדים, זה לא נולד עכשיו, מי שקידמה את זה מאוד באגרסיביות וכמעט גם הצליחה, הייתה איילת שקד, כשהיא הייתה שרת המשפטים, זה חלק מהרעיון שלה, וזה מתקשר לרעיונות רחבים יותר לגבי משילות. כלומר, האנשים שמקדמים את זה, תופסים את היועמ"שים המשרדיים כיום כגורם שמפריע, כגורם שהוא לא זורם עם הדרג הנבחר. למה? בין היתר משום שהכפיפות המקצועית שלו היא ליועץ המשפטי לממשלה, כלומר, תפיסה של שהוא civil service, של שירות ציבורי, עצמאי, ניטרלי, א-פוליטי, שאמור כמובן לסייע לשלטון להגשים את המטרות שלשמם הוא נבחר, אבל הוא גם שם לנגד עיניו את האינטרס הציבורי הכללי. התפיסה הזו של שירות ציבורי היא תפיסה שהיא קצת לצנינים
בעיני הממשלה המסתמנת וגם ממשלות קודמות, משום שכאמור, כל הרעיון שלם של משילות, התפיסה שלם של מה זה משילות, זה שלטון ללא הפרעות. כלומר, הם לא חושבים על הפרעת רשויות, הם לא חושבים על פיקוח הדדי, הם לא חושבים על איזונים ובלמים. מבחינתם, משילות זה רק היכולת למשול, כלומר, לקבל החלטות, לקבל, לנהל מדיניות, מבלי שיהיו גורמים שיפריעו. והייעוץ המשפטי נתפס כגורם שהוא מאוד מאוד מפריע, בגלל שהוא לא כפוף לדרג הפוליטי, ובגלל שהוא כפוף לדרג הפוליטי, הוא יכול כמובן להיות עצמאי. עכשיו, זה גם קשור לתנאי העסקה שלו. עד לא מזמן גם כהונות שהן לא קצובות, קביעות, מה שיש בשירות הציבורי, כלומר, כל מיני מאפיינים של שוק תעסוקה, ששונה מאוד מהמאפיינים שהדרג הפוליטי רוצה, כי הדרג הפוליטי, מה שהוא רוצה, הוא רוצה גם תלות מוחלטת, אבל גם כפיפות מוחלטת. וכרגע, את צורת התעסוקה הנוכחית, לא מאפשרת את הגשמה של שתי המטרות האלה. עכשיו, ברגע שתופכת היום משהו עם המשרדיים, מכאלה שהם חייבים לדרג הפוליטי את המינוי, וגם הם תלויים בו לגבי הפיתורים, משום שהם לא ייהנו מקביעות, הם יכולו להיות מפותרים בצורה קלה יחסית, אז השאלה היא, למי הנאמנות שלהם תהיה? האם הנאמנות שלהם תהיה לאינטרס הציבורי? האם הנאמנות שלהם תהיה לערכים מסוימים של משרד המשפטים? או שמה המדיניות שלהם תהיה כלפי השר או השרה הנבחרים והמנכ״ל או המנכ״לית? עכשיו ברור, וזה גם השם שזה משרת אמון, שהאמון שהם יחובו לו יהיה זה של הדרג הפוליטי. והתפיסה של הדרג הפוליטי כיום היא, כך נוכל לקדם רפורמות מבלי שיתקעו מקלות בגלגלים. מה שהם שוכחים הרבה פעמים, שהמקלות בגלגלים האלה, שתוקעים למדי פעם, זה לא כי שיש זה יועמה של אומתי, אלא שהמקלות בגלגלים האלה, הן באמת מקלות שנמצאים שם מסיבה טובה, בין אם זה דרישות של בית משפט, בין אם זה דרישות של משרד המשפטים, כדי להגשים אינטרסים אחרים. ולכן אני חושב שהם צריכים להיות מאוד מאוד מודאגים, משום שזה בדיוק אותו תהליך של תנועת מלקחיים שדיברתי עליה, מקודם, כלומר, לא רק לצמצם את היכולת של בית המשפט להפעיל ביקורת שיפוטית, אלא גם להפוך את כל הרשות המבצעת, שגם היא, גם בתוך הרשות המבצעת, יש איזונים ובלמים פנימיים לרשות המבצעת, אז גם לבטל אותם, ואם לא לבטל אותם, לפחות לשחוק אותם בצורה כזאת, שזה יהפוך, שאנחנו נהפוך מרשות מבצעת שהיא פלורליסטית, שיש בה כל מיני נקודות של וטו, לרשות מבצעת שהיא מונוליטית, שבהם גם הנקודות הווטו הפנימיות על שיקול הדעת של הדרג הנבחר, גם הם ישחקו עד כדי ייעלמו. ולכן זה כמובן מאוד צריך להטריד אותנו. אז אם אני לוקחת את מה שאתה אומר, וגם את תנועת המלקחיים, וגם את הדברים שפתחנו איתם, בעצם, ומתרגמת את זה לעברית, זה נשמע כאילו כל חבילת הדברים האלה, ויעלו בטח עוד דברים, כמו באמת השפעה למינוי שופטים, פוליטיזציה במינוי שופטים ועוד, זה פשוט, מה שהם קוראים לו במילה הזאת, משילות, אנשים אולי לא כל כך מבינים, המשמעות היא פשוט שהם יעשו מה שבא להם, וכאן... המשמעות היא תפיסה של פוליטיקה ושל מדיניות ציבורית, כרדוקציה של הדברים האלה, רק למושג אחד שעושה את העבודה, וזה מושג הכוח, או שלטון הרוב. כלומר, מה שחשוב פה זה האם יש לי את הכוח, האם יש לי את הרוב, וברגע שקיבלתי את ה... את הלגיטימציה הזאת מהעם, נגיד, או מהרוב של העם, אז לא צריכים לחול עליי שום בלמים. אלא אם בבחירות הבאות יחליטו משהו אחר. וכפי שנאמר פה מקודם, מה הולך לקרות? ולכן זה מאוד חשוב לשים לב מה שהולך לקרות. מה שהולך לקרות, שבתקופות האלה שיש לנו בין בחירות לבחירות, בין אם זה 4 שנים או 3 שנים או 2 שנים, זה לא משנה. השלטון הולך לעבוד קשה בלהנציח את עצמו ולבצר את מעמדו. כך שבבחירות הבאות, יהיו בחירות כמובן, זה לא שהבחירות הולכות להתבטל, אבל מה שהולך לקרות זה שיהיה מאוד קשה למישהו שהוא כרגע לא נמצא בכוח, להיכנס למוקדי הכוח. יהיה מאוד קשה למיעוט להפוך לרוב, כי כל מה שהולך לקרות עכשיו, למשל, בתוך רשות מבצעת למשל, זה הסיפור של תקציבים ומנויים. הסתה של מיליונים ושל מיליארדים למטרות שיחזקו את השלטון הנוכחי, ויעצימו את הכוח שלו בחברה האזרחית, כך שבבחירות הבאות לשלטון הנוכחי יהיה הרבה יותר קל להיבחר. יהיה הרבה פחות גורמים שיעמדו בדרכו להיבחר. ולכן יהיו בחירות, והפסדה של הלגיטימציה תישמר. אבל מה שבסוף יקרה, זה יהיה הונגריזציה של, ה,
שלטון בישראל. כלומר, גם בהונגריה עדיין יש בחירות, כן? אבל המצב הוא כזה שמאוד מאוד קשה למישהו שהוא לא נמנה על מפלגת השלטון להיבחר, כי כל השיטה מתוכנת כך שהתקציבים מגיעים למקומות הנכונים, והאנשים הנכונים ממונים לכל מיני מוקדי כוח, בין אם זה ועדות בחירות או לאוניברסיטאות או לוועדות תקצוב כאלה ואחרות. ולכן, והשחיקה במעמד של היועמ"ש של המשרדיים וביטול האיזונים הפנימיים בתוך השלטון המבצעת, זה בדיוק המטרה שזה בא לשרת. ולזה אני רוצה לצרף בדיוק לקטע האחרון שדיברת עליו, הכוונות לבטל את נבחרת הדירקטורים, ובעצם לפתוח את כל רשות החברות לג'ובים, למפעל ג'ובים עצום, שבעצם ייצר שכבת ענק של אנשים שתלויים בשלטון לפרנסתם, ומתפרנסים היטב בזכות השלטון, בזכות הקרבה לשלטון, וכמובן שיהיה להם אינטרס שהשלטון יישאר, ונאמנות לשלטון. הציבור כמובן ישלם את המחירים של מינוי אנשים לא מתאימים, וזה מתרגם גם לעלויות ממש בכיס, אבל השלטון ישתמש גם בכלים האלה כדי לבצר את עצמו, ושלא יהיה מי שאחר כך, שלא יוכלו להזיז אותו. תודה, אדם. ניר? כן, נתחיל מקטן, חלקת עולמנו. דיברת על ההשתקפות של הסיטואציה הקיימת בייעוץ המשפטי במשרדי ממשלה, למשל בתיק נתניהו, למשל בתיק 4000. הרי כל המהלך שנזכר בראיות שמנכ״ל משרד התקשורת פיבר קידם, היה מהלך שהוא בעצם היה כפוף ברמה כזו או אחרת, כל אירוע שם, כל פעולה, הייתה כפופה ברמה כזו או אחרת לביקורת של דנה נויפלד, בתור יועמ"שית של משרד התקשורת, ובעצם היה סוג של דין וחשבון שהיה צריך לתת לכל החלטה סבירה יותר או סבירה פחות, מוזרה יותר או מוזרה פחות, כלפי בזק וכולי. אנחנו גם שמענו את זה בימים האחרונים, כשקפילביץ' העיד, עוד גורם במשרד התקשורת, דרג מקצועי, שנתן לנו איזושהי אינדיקציה לגבי כמה כן או לא היו סבירות הפעולות שננקטו שם, ועד כמה זה היה רע. עכשיו, כשהסיטואציה היא כזו שיועץ משפטי של משרד ממשלתי ממונה, כמו שהוא ממונה כיום, יש מכרז פומבי, הכפיפות שלו היא קודם כל הוראות החוק, הוא דרג מקצועי משפטי בתוך משרד ממשלתי, הכפיפות שלו היא גם ליועץ המשפטי לממשלה ולהוראות שמחייבות אותו, ואם נגיד יש סיטואציה שבה סוגיה משפטית מסוימת היא ברמת ההתלבטות נעשית מול משרד היועץ המשפטי לממשלה, כי החוק הוא מרחף מעליהם, ושלטון החוק הוא זה שמנחה אותם, ובעצם באופן עקרוני, אם משרד ממשלתי ושר רוצה לקבל הכשר משפטי לפעולה מסוימת שהוא נוקט בה, זה בסופו של דבר בקצה של הקצה מגיע עד הדרג המשפטי הכי בכיר כדי לראות אם זה הולם, אם זה מידתי, אם זה סביר, אם זה חס וחלילה לא ייפסל בסופו של דבר בבגץ אם פעולה כזאת או אחרת תחשד כלא סבירה, כפוגנית וכולי. עכשיו, מה שבעצם מנסים כמובן, שוב, על פי הפרסומים ברפורמה לייצר, זה מינוי של יועץ משפטי למשרד כמשרת אמון, כאדם שיספק ייעוץ משפטי ברמה של, נקרא לזה ככה, ייעוץ משפטי ביתי, שאמור ללכת עקב בצד אגודל עם החלטות מקצועיות שמתקבלות על ידי משרד, בלי לשמש כמבקר משפטי, אם החלטה היא למשל לא תקינה. עכשיו, אם אתה מטפס קצת יותר למעלה בסולם, ומנסה להבין את הרפורמה בכללותה, דיברת קודם על דירקטורים, אז אנחנו נלך על המוטיבציה לבטל את הוועדה למינויים בכירים, שהיא בעצם זו שבסופו של דבר מאשרת מינויי בכירים, כמו למשל, אם ממשלת ישראל מוצאת לבחור יועץ משפטי לממשלה עתידי,
היום החלטה שכזו כפופה לוועדה למינויים בכירים, כמו למשל רמטכ"ל, כמו למשל שזו ועדה שלא מורכבת מדרגים פוליטיים, אלא מדרגים מקצועיים, גם משפטיים וכולי, לא משנה, מאוישת, כשתבוטל הוועדה הזו, ובעצם בסופו של דבר, ממשלת ישראל, שר המשפטים, ראש הממשלה, הם אלו שימנו את הדרגים הבכירים הללו, אנחנו די מבינים שבסופו של דבר יכולה לבוא לעולם מציאות משפטית עובדתית, שדי דומה להחלטה שכמעט והובילה להפיכתו בזמנו של רוני ברון, ליועץ המשפטי לממשלה, בסוף שנות ה-90, אוקיי? עכשיו, עוד מהלך שיכול להיחשב כמבורך כרעיון, וזה לא פעם ראשונה שמעלים אותו, נניח וסבורים שהיועץ המשפטי לממשלה מחזיק כובעים רבים מדי, ויש צורך בעצם לפצל בין היותו ראש התביעה הכללית, ולאפשר את הפררוגטיבה הזאת רק לפרקליט המדינה, ונניח שהיועץ המשפטי לממשלה יעסוק בייעוץ משפטי לממשלה, ואו יהיה לו עוד כובע של מייצג המדינה בערכאות משפטיות, שלושה כובעים בעצם. מה בעצם הרפורמה מתכננת לעשות? כיום פרקליט מדינה ממונה על ידי שר המשפטים, אחרי שוועדה, כמובן בלתי תלויה, לא פוליטית, מאשרת את המינוי שלו. התוכנית העכשווית היא כזו שתאפשר לבחור יועץ משפטי לממשלה, יחד עם אישור של ועדת חוקה, חוק ומשפט, שהיא נשלטת על ידי הרוב הקואליציוני הקיים, כלומר דרג פוליטי בכנסת, ברשות המחוקקת, יד ביד עם שר משפטים שהוא דרג משפטי פוליטי ברשות המבצעת, יקבלו החלטה לגבי מי יעמוד בראש התביעה הכללית. החלטות שראש התביעה הכללית יכול לקבל הן החלטות הרות גורל במובן המשפטי הפלילי, כמו למשל להגיש כתבי אישום, כמו למשל לבטל כתבי אישום וכו'. רפורמה שכזו, אם היא לא נועדה רק לשפר, לייעל, אלא דווקא לאפשר יתר כוח לדרג הפוליטי בדרגים המשפטיים הכי בכירים, בוודאי שהיא מטילה צל כבד על תפקוד מערכת המשפט, בוודאי שהיא מאפשרת למי שרוצה למשול, למשול כשולט ללא הפרעה וללא ביקורת, ובוודאי שהיא מסוכנת במידה לא מבוטל. עכשיו יש לי הערה קטנה לגבי מה שנאמר קודם, אני חושב בקרה, אבל אנחנו כבר ממש רק על העניין של, טוב, יודעת מה, נניח לזה, העניין של כן מאסר, אם זה מיום מתן פסק הדין או מיום ריצוי עונש, בעיניי מרצים גם עונש של מאסר על תנאי, כלומר זה לגמרי עונש שאתה מרצה אותו עד שנגמרת תקופת התנאי, אבל לא משנה, זה מהלך פרשני. עכשיו, עוד מילה אחרונה לגבי סמכות שבית משפט עליון לוקח לעצמו לפעול, בכל נושא בעצם, לפי חוק יסוד השפיטה, שמעניק סעד בכל המקומות שבהם אף גורם לא מעניק סעד, דווקא למשל גורמים מהימין, כמו למשל ערוץ 14, השיגו דריסת רגל בתפקודה של מפלגת מרץ, והשיגו מבית המשפט סעד קיצוני, יצירתי, לאינטרסים שלהם, לשלוט אפילו בסבירות החלטתה של מפלגה, לאפשר מי יהיו אלו שיבואו בדלתה, ויסקרו את פעילותה ביום הבחירות וכו'. אז בעצם, לא רק שלא אלמן ישראל, ישראל רק מרוויח מהיצירתיות הזו בשני הצדדים של המתרס הפוליטי. אל דאגה, כשנוח להם הכל בסדר, רק כשלא נוח להם אז הכל, זה בקיצור, זה הכל מאוד מאוד תכליתי, מאוד תכליתי. תודה ניר. לתכלית ראויה מה שנקרא. ממש. שחר. טוב, אני רוצה לדבר על זה באיזשהו מישור אחר. כמובן, אני מסכים לכל מה שנאמר לגבי המינוי של יועצים משפטיים כמשרת אמון, ובעצם למנות יועצים משפטיים שיגידו אמן לכל החלטה של השר. אז ברור פה שיש פגיעה בשומרי הסף, יש פה פגיעה בשלטון החוק וכו' וכו', אבל אני רוצה להגיד מעבר לזה, וזה מאפיין אולי את כל הדברים שמדברים עליהם בהקשר המשפטי, אני רוצה לדבר על הטמטום של זה, על הטמטום של זה, מעבר לכל הדברים האחרים ולא במקום הדברים האחרים. בואי נניח שיש עכשיו יועצים משפטיים במשרדי הממשלה, זה משרת אמון, והשרה מירי רגב לצורך העניין
לוקחת איזה יועץ משפטי ליגה זין, שהוא חבר בליכוד, שהוא יהיה היועץ המשפטי של המשרד שלה. בכל דבר שהיא רוצה לעשות, הוא מאשר לה. מה יקרה בסופו של דבר? הרי אם שר או שרה יקבלו החלטה שהיא חורגת מהסמכות שלהם, או שהיא מנוגדת לחוק, שזה התפקיד של היועץ המשפטי בעיקר, לבוא ולהגיד איפה אתה יכול לפעול ואיפה אתה חורג מהחוק, אז תוגש עתירה. עכשיו, לפני שמגישים עתירה, חייבים לעשות מה שנקרא מיצוי הליכים, כלומר, שולחים התראה לאותו משרד ולאותו יועץ משפטי, לגבי הפעולה הזאת שהיא לא חוקית, שהיא חריגה מסמכות, ברוב המקרים, לפחות אני יודע מבחינת הניסיון שלי, אני שולח מכתבי התראה על מיצוי הליכים גם למחלקת הבגצים. כי אם אני אגיע לבית המשפט העליון, מי שיסטח להגן על ההחלטה זה מחלקת הבגצים. עכשיו, הם לא מדברים עדיין, או הם לא מדברים בכלל, על להפוך גם את כל מחלקת הבגצים למשרת אמון. כלומר, במחלקת הבגצים, שיש שם המשפטנים, אני מופיע מולם בעתירות וזה, אבל משפטנים באמת מעולים, מחלקת הבגצים הם אנשים שהשפטו את הדברים לגופם, הם לא מינוי של משרת אמון. אז היועץ המשפטי של שר מסוים יגיד לו על פעולה שהיא חריגה מסמכות תעשה אותה. ברגע שתהיה התראה, זה יעבור גם למחלקת בגצים, בוודאי ברגע שתהיה עתירה לבגץ, מחלקת בגצים היא זאת שצריכה להגן על זה. מחלקת בגצים לא תגן על החלטה של שר שהיא לא חוקית או שהיא חרגה מסמכות, גם אם היועץ המשפטי הפנימי אמר שזה בסדר, בטח ובטח שהיא לא תגן על זה, אם היועץ המשפטי זה יועץ משפטי מטעם, וזה לא מישהו שכפוף, מישהו שכפוף מבחינה מקצועית ליועץ המשפטי לממשלה. אז השר יקבל החלטה, יגישו עתירה, מחלקת הבגץ, אם תבוא לבגץ ותגיד, במקרים אולי לא מעטים, העותר צודק. ההחלטה הזאת היא לא סבירה, זה שהיועץ המשפטי מטעם אישר אותה לא אומר שום דבר, בגץ יבטל את ההחלטה. בוודאי במקרים חריגים של חריגה מסמכות, של אפליה, של שרירותיות, אז המינוי של יועצים משפטיים, לא רק שהוא יעזור, כמו מה שאדם אמר, לא רק שהוא לא יעזור לאותה משילות מופרכת, הוא בעצם יפגע בתפקוד של הממשלה, כי הממשלה תקבל החלטות לא חוקיות, וההחלטות האלה ייפסלו בבגץ. ולכן ההצעה הזאת, מעבר לכל הפגמים האחרים שיש בה, זה הצעה מטומטמת בסופו של דבר. זה הצעה שלא לא, לא תעזור לממשלה לתפקד, אלא היא תפריע לממשלה לתפקד. ואם אתה משלב אבל את פסקת ההתגברות, שאז הם יכולים להתגבר על הפסילה? תראי, אני אגיד משהו בעניין הזה. עוד פעם, אני לא מזלזל בחששות שיש מבחינת מה שהם רוצים לעשות ולפגוע בסמכות של בגץ, אני חס וחלילה לא מזלזל בעניין הזה. אני רק אומר, בסופו של דבר, גם עם פסקת התגברות, שדבר חמור ובעייתי, לא יוכלו לקחת, אין להם שום דרך משפטית לדעתי, לקחת מבית המשפט העליון, מבגץ, את האפשרות לבקר החלטות מנהליות. זה דבר שלא יקרה, או שלא יכול לקרות. ולכן בסופו של דבר, גם בנסיבות החמורות של הכוונות שלהם לפגוע במערכת המשפט, תישאר ותישמר היכולת של בגץ לבקר החלטות מנהליות של הממשלה, במיוחד בעילות הברורות והמושרשות, כמו חריגה מסמכות או פעולה שאין להם הסמכה בחוק. ולכן, ולכן ביחס לעילות האלה, לא יוכלו לפגוע בסמכות של בגץ, ואז עוד פעם, אותו תהליך של מינוי יועצים משפטיים מטעם לא יעזור לאף אחד בשום דבר במובן הזה, הוא רק יגרום נזק. דרך אגב, הוא יגרום נזקים, כמו שאת אומרת, למשל, של ביטול נבחרת הדירקטורים ומינוי כל מיני עסקנים או מקורבים לכל החברות הממשלתיות. בסופו של דבר זה יפגע באזרחים. זה יפגע באזרחים, זה יגרום לעלייה ביוקר המחיה, החברות האלה התנהלו משיקולים פוליטיים ולא משיקולים עסקיים כמו שהן אמורות להתנהל, שיקולים עסקיים ביחד עם שיקולים של הממשלה, כי זה חברות ממשלתיות. בסופו של דבר זה יפגע באזרחים, זה יפגע ביוקר המחיה. כן, כן.
בסופו של דבר הציבור תמיד משלם את המחיר, אנשים לא מבינים שכשפותחים פתח לשחיתות, אז השחיתות, מי שמשלם את המחיר זה הציבור, תמיד, תמיד, לא, תמיד. לא, אין ספק, עוד פעם, הרי כל המגמה הזאת שאנחנו רואים אותה, ואדם אמר בצדק, היום זה הגיע אולי לשיא שלה, פחות מבחינת הכוונות, אבל זה דברים שהתחילו גם בתקופה של הילד שקד. אין ויכוח, זה בכל העולם אתה רואה את זה, ואתה רואה את זה בארצות הברית של טראמפ, אתה רואה את זה בהונגריה, אתה רואה את זה עם פולין. הפופוליזם הוא תמיד בא ביחד עם שחיתות. זה לא נפרד, כי בעצם השחיתות היא מובנית במערכות האלה. הוקחי את ברזיל של בולונסרו. השחיתות תמיד היא חלק מהעניין הזה. ברגע שיש לך כוח בלתי מוגבל, אתה מנצל אותו גם באופן מושחת. בדיוק, זה הסיפור. תודה, שחר. ירון? כן, אני מקווה שהם לא שמעו את הדברים של שחר, כי אנחנו מיד נשמע את ההצעה הבאה על הפרק, כמו ששר יוכל לזכור עורך דין ממשרד פרטי שייצג אותו בבגץ. יש הלכה כזאת לגבי היועץ המשפטי, שראש הממשלה או הממשלה יכולים לזכור עורך דין פרטי, לא צריך לדאוג להם, הם ימצאו את האפשרות להתגבר גם על מחלקת הבגצים, אם רק הם ירצו. אז ככה שכל כל פתח, כל פרצה הם יוכלו לסגור אותה. זה עניין שחשוב להדגיש. אבל גם ההצעה הזאת של מינוי היועצים המשפטיים מחזירה אותי לאותם דברים שאמרתי קודם. זה ללכת עם ולהרגיש בלי. ומה אני מתכוון? אני מתכוון שאם יש שר שיש לו יועץ משפטי, התפקיד של היועץ המשפטי זה לבוא ולהגיד לו מה החוק אומר לגבי פעולה שהשר מבקש לבצע. אז אם היועץ המשפטי אומר לו, החוק לא מאפשר לך לבצע את הפעולה, השר יכול לפנות להנהלת הקואליציה שישנו את החוק, נכון? אבל הם לא רוצים ללכת בדרך הזאת, הם לא רוצים שיתקיים דיון אמיתי, שהציבור יכול לעקוב אחריו, שיש לו פיקוח של הכנסת, הם רוצים להושיב יועץ משפטי שיקופף את המשמעות של החוק לפי מה שהם מבקשים, כדי שאף אחד באותם חדרי חדרים לא יוכל לעקוב אחרי הדברים, לא יוכל להעמיד אותם בשקיפות של מול הציבור, וזאת הבעיה. אתם רוצים, יש לכם כוח, תשנו את החוק. למה אתם הולכים ורוצים לפגוע במעמד היועץ המשפטי במשרד, שכל התפקיד שלו זה להגיד מה החוק אומר? זה התפקיד שלו. אז אתם לא מרוצים מהחוק, תשנו את החוק, אל תהרגו את השליח, במרכאות כמובן. כן. זה עניין אחד. ופה אני רוצה גם להתחבר לעניין הזה שאמרתי קודם, ואדם הזכיר שהם רוצים לבצר את השלטון שלהם. ופה, בעניין הזה צריך להבין מה אנחנו מדברים. כי בכל הניתוחים הכלכליים של מדיניות מיסים ורווחה, אנחנו תמיד מסתכלים על תקציבים בהיבט של הפיתוח, של ההשקעה. ממשלה צריכה לעשות לפעמים שיקולים שהם לא פוליטיים. היא חייבת, כדי לנהל מדינה, צריך לא רק להסתכל על השיקול הפוליטי שפועל כאן ועכשיו. חייבים להפעיל שיקולים ארוכי דווח, שיקולים של השקעה. וזה בדיוק בין היתר התפקידים של יועצים משפטיים, של הדרג המקצועי, זה לכוון את האינטרס הציבורי. השר רוצה היום לקחת את התקציב ולהוציא אותו על איזשהו עניין שיביא לו תמיכה פוליטית בבחירות הבאות, יבוא היועץ המשפטי והדרג המקצועי ויכניס אותו לתלם וייתן מקום לשיקולי הציבור, לשיקולים ארוכי דווח, לעניינים שהם לא פוליטיים. ואת זה הם לא מוכנים לקבל, לא מוכנים להבין, שמדינה לא מנהלים רק בפוליטיקה. כשהם רוצים לנהל מדינה, חייבים לשקול את כל השיקולים. ופה אנחנו רואים באמת, בעיניי זאת הבעיה הגדולה, כי אנחנו לא מדברים רק על משפטים, אנחנו מדברים בסופו של דבר על איך החיים שלנו התנהלו פה. וההצעות האלה הם יפגעו בעתיד ובחוסן של מדינת ישראל קדימה.
ואת זה הציבור צריך להבין היום. זה לא רק מערכת המשפט, זה לא רק עניין של השופט ברק או חיות או לא יודע, או היועצת המשפטית. זה עניין של איך אנחנו נתנהל כחברה, איך אנחנו נתנהל כמדינה, ולדברים האלה יש השלכות רוחב חסרות תקדים. לכל הצעה כזאת יכולה להיות השלכות לאורך כל החזית. תודה רבה, ירון. אנחנו חותמים את הפרק החוקתי, ואני רוצה להיפרד ממך, אדם. אנחנו אולי נגיד עוד שתי מילים על משפט נתניהו, אבל נשחרר אותך. אבל לפני כן, אם אתה רוצה לסכם או משהו לומר לציבור שמקשיב לנו. טוב, אני חס על הציבור שמקשיב לנו, כי הוא מקשיב לנו כל כך הרבה זמן ובסבלנות, אז אני לא רוצה להאריך. אין טעם שאני אחזור לדברים שאמרתי. אז רק אגיד תודה רבה על ההזמנה, ושמחתי ונהניתי, ומקווה שגם הדברים היו מעניינים. היו מעניינים, ואני אגיד לך יותר מזה, מכיוון שהתקשורת לא מסבירה לציבור את המשמעויות של הדברים האלה, שכל יום אנחנו שומעים בעוד מהדורת חדשות על עוד איזה גזרה משפטית חדשה ועוד איזה רפורמה, אז לדברים האלה יש חשיבות ענקית, כי הציבור יכול ללמוד על אמת, במה הדברים אמורים ואיך זה רלוונטי לחיים של כל אחד מאיתנו ומה המשמעות של זה. אז אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, דוקטור אדם שנער, מומחה למשפט חוקתי ועוד ומרצה בכיר. תודה שהצטרפת אלינו, ואנחנו משחררים אותך חזרה למשפחה. לילה טוב, רבה. אדם. לילה טוב. תודה. טוב, חברים, אני רוצה לשאול אתכם, מישהו רוצה להתייחס למשפט נתניהו, מה שהיה השבוע? ניר, אני הבנתי שאתה עקבת קצת, או שחר, תצביעו, מישהו? טוב, אני רואה שתיקה, אז אני רק, כן, ניר, אני רואה גם ירון משהו. אז אני רק אגיד, אני אגיד משהו, אני אגיד משפט, אנחנו לא ננתח את זה לעומק, אני רק אגיד משפט, ואם מישהו ירצה להעיר את זה הרע, אז בשמחה, אני רק אגיד שהשבוע במשפט נתניהו למשתתפי הספייס ומאזיני הספייס הקבועים, אנחנו מתכנסים כאן כדי לדון, אז העיד אחד העובדים הבכירים מאגף הכלכלה במשרד התקשורת, שבוע הבא יעיד הסמנכ״ל של אגף הכלכלה במשרד התקשורת, ובעצם מי שהעיד השבוע זה מי שעבד תחתיו, ושנתן את התמונה מתוך מה שהוא ראה, ובדברים שהוא היה מעורב. אני יכולה לומר שבחקירה הראשית, וגם בחלק מהנגדית, שמענו אותו מדבר על כך שבעצם הוא ראה כיצד פילבר, בעצם נותן יחס מועדף לבזק, יחס מיטיב לבזק בכל מיני צמתים, שמע דברים מהמנכ״ל שהם בעצם הדהוד של טענות של בזק, זאת אומרת במובן הזה אני חושבת שהעד חיזק עדויות קודמות בנושא, אם אני ככה מנסה לומר משהו במשפט אחד. שחר, ניר, מישהו, ירון, ראיתי מי שרוצה תפתחו את המיקרופון. אני רק אגיד כן. הייתה לי קצת בעיה עם הכותרות לגבי העדות של אותו, מי זה היה עד שם? עדי קופולוביץ', עדי קופולוביץ'. כן, שהוא, הכותרת הייתה, אני התרשמת, הרושם היה שפילבר מטיב עם בזק, אז צריך להבין, התרשמות היא לא ראיה, העדות שלו לא יכולה להתבסס על אני התרשמתי, אני ראיתי שגם נכנסים איתו קצת לפרטים, אבל זה בעייתי שעד במשפט פלילי אומר, אני באיזושהי אמירה מאוד כללית, אני התרשמתי שפילבר איטיב עם בזק. הוא היה חייב לפרט בדוגמאות. כן, היו דוגמאות, היו דוגמאות קונקרטיות. הדוגמאות שהוא נתן יותר קונקרטיות, הן מחזירות אותנו רק כמעגל לסגור אותו לעניין הסבירות. הוא אומר, הפעולות היו בעיניי לא סבירות. הן יכולים להיות בגדר החוק, אבל לא סביר. וזה עוד פעם מוכיח את מה שדיברנו מקודם, את החשיבות של דרג מקצועי שבוחן את הסבירות של ההחלטות שמתקבלות. זה מושג שגם פעולה חוקית יכולה להיות לא סבירה באופן שמחייב התערבות. יופי, תודה ירון, זה היה סיכום מצוין לשיחה הזאת. שורת סיכום לספייס, ניר? לא לכל הספייס, אבל רק לנושא הקטנצ'יק שפתחנו עכשיו. א', לא נחשפתי לנגדית, כלומר לסיקור של הנגדית, אם זה מה ש... אני מתנצלת שלא תמללתי, אני מתנצלת. לא, את לא היית, אבל אני אומר,
אני אפילו לוקח בחשבון שכשאתה לא רואה נגדית, אז אתה בטח לא יכול לסכם את זה. אני רק מזכיר את המסגרת הכללית, מלכתחילה, אנחנו בפרק התמורה, שרלוונטי בתיק 4000 כראיה נסיבתית, ולא כאיזושהי נסיבה הכרחית להוכחה, פרק התמורה שמקבלת בזק, בעקבות המתק שניתן לנתניהו כך לפי כתב האישום, ובהקשר הזה אנחנו ניהלו בזמנו דיונים עד כמה בית המשפט, כשהוא יכתוב את הכרעת הדין שלו, בכלל יפלוש פנימה לתוך זירת כמה סבירות היו החלטות שהתקבלו במשרד התקשורת, נכון. והטבה עם בזק וכולי. אני כרגע לא נכנס כרגע לסוגיית פגישת ההנחיה והתובנות שלה, אלא באופן כללי, מה באותה תקופה קרה במשרד, ועד כמה זה היה סביר או לא סביר, במשקפיים נגיד משפטיות, כשדנה נויפלד העידה, או היום במשקפיו של דרג בכיר באגף הכלכלה במשרד התקשורת. שוב, הדיון הזה הוא דיון מאוד מאוד מסוים, מאוד ספציפי ומאוד לא דרמטי באופן כללי. יכול מאוד להיות שבסופו של דבר בית המשפט בכלל לא יצטרך לחוות דעה עד כמה סבירות או לא סבירות היו ההחלטות. בחלקת האלוהים הקטנה הזו, אני מסכים עם מה שירון אמר, שברגע שהעד נותן עדות שהיא סברתית, התרשמותית, הערך המוסף שלה הוא לא משמעותי מבחינה ראייתית. אוקיי, אז אני רק אגיד, אני מבינה את הכותרות, אכן, אגב, הייתי באולם כשהוא אמר את המשפט הזה, חלק מהזמן הייתי באולם, אבל הוא בהחלט נתן דוגמאות, והוא אמר שהוא שמע מפילבר טענות שהן בעצם הדהדו טענות, כלומר שהן הדהוד של טענות של בזק, זאת אומרת הוא כן ראה את הקורלציה בין הדברים, אבל בכל מקרה מי שהיה אז הבוס שלו יהיה בשבוע הבא ויעיד. שחר, מילה לסיום שלך? לא, אין לי. תודה. טוב חברים, בסדר, אז אני רוצה לסיים את הספייס הזה, ואני אגיד רק מילה לסיכום, שפתחנו כאשר כל אחד בעצם תיאר את האירועים, ואדם דיבר על איזושהי חרדה ודאגה, וירון דיבר על מצב מבעית, אני מדברת על כל השינויים במערכת המשפט שמתוכננים, אני לא יודעת מה מזה יצא לפועל ועד כמה, אני רוצה לומר רק לציבור, שאנשים שמקשיבים לנו עכשיו, תיקחו את כל מה שאתם שומעים ולומדים וקוראים, לא רק פה, אלא בכלל, ותעבירו הלאה, כי התקשורת לא ממלאת את תפקידה בלהסביר לציבור, והציבור לא מודע להשלכות של הדברים, אז זה בעצם עלינו. המשימה שלנו היא לדאוג לכך שכמה שיותר אנשים יבינו מה באמת קורה כאן, כי הציבור הולך להיות זה שיפגע מהדבר הזה, והוא צריך לדעת מזה, כדי שהוא יוכל להתקומם, אם דברים יקרו וישללו זכויות, או ישללו מנגנוני הגנה על הציבור, הציבור חייב לדעת מזה, וזה התפקיד שלנו להעביר את המידע הזה הלאה. אז אני רוצה להודות לכל מי שהשתתף הערב בספייס, ואני רוצה גם כמובן להודות למאזינים השקדנים שלנו, שהיו איתנו עכשיו יותר משעתיים, כל הכבוד למי שהחזיק עד עכשיו, ותודה רבה למשפטנים, תודה רבה לכם, עורכי הדין, שחר בן מאיר, ניר אלפסה וירון חיים, תודה לדוקטור אדם שנר שהיה איתנו קודם, לילה טוב לכולם, תהיו...